ואני אלמד אתכם בסמסטר את הקורס מבוא להתנהגות ארגונית והמשאב האנושי. זה קורס למעשה חדש וישן, כי הוא למעשה מאחד שני קורסים קודמים שהיו עד עכשיו בתוכנית הקודמת בתקשורת. התוכנית שלכם עברה כל מיני שינויים, למעשה זה קורס שמכיל את מה שנלמד בעקרונות בהתנהגות ומבוא לניהול וארגון, שני קורסים שאני מלמדת הרבה מאוד שנים גם בבית ספר למינהל עסקים וגם בבית ספר לתקשורת, אבל פה ממש עשיתי לכם ארוחת טעימות, בחרתי משני הקורסים את הנושאים של תפיסתי הכי חשובים והכי מעניינים והכי רלוונטיים לכם כסטודנטים לתקשורת שעובדים בארגונים וצריכים להכיר את מה שקורה בארגון. ולכן, אם אתם ככה מחפשים רפרנסים לסמסטרים קודמים, תדעו שזה משלב שני קורסים קודמים, אבל לא זהה אחד לאחד. אבל כמו שאמרתי, הסמסטר הקורס הזה גם יהיה מצולם, וזה בהחלט אני חושבת יכול לעזור במהלך הסמסטר. קצת עליי, אני מרצה בבית ספר למינהל עסקים, וגם בבתי ספר האחרים פה במכללה למינהל, קורסים שקשורים לניהול, קורסים שקשורים ליזמות, הרבה מאוד שנים. לאורך ההיסטוריה שלי לימדתי גם במוסדות אחרים, אבל בשנים האחרונות אני כל כולי במכללה למינהל, אני מאוד אוהבת את השינויים שחלו פה בשנים האחרונות, ולכן אני עושה פה, יש לי כמה וכמה כובעים בבית ספר למינהל עסקים, אני גם מרכזת במחלקה לאסטרטגיה ויזמות, כל הנושא של יזמות, מרכז היזמות, אם אתם מכירים את נובוס, מישהו יצא לו לראות, להכיר, להסתכל, לא יודעים על מה אני מדברת, שנכנסים משער 2, לצד שמאל, יש את המבנה הזה, עם המראות, עם החלונות השקופים, יפה, טיפ נאמבר 1, אנחנו רואים אתכם מבפנים, זה לא מראה שנועדה שתסתרו את עצמכם, כי אנחנו רואים תוך כדי יזמות, אנחנו רואים אנשים, סטודנטים וסטודנטיות כאחד, אז ראו הוזהרתם. אז שם זה מרכז היזמות, כל מי שיזמות בוערת בו, מעניינת אותו, מוזמן להיכנס לשם, אנחנו נמצאים שם כל היום, ואנחנו עוזרים להגשים חלומות, אז תדעו לכם שזה קיים. אתם עדיין בהתרגשות של ראו אתכם. מעבר לזה, יש לי רקע של ייעוץ בארגונים, ייעוץ שקשור גם לליווי והקמה של ארגונים, גם ייעוץ ארגוני, גיוס, מיון והשמה, הרבה מאוד שנים של רעיונות למועמדים, קורות חיים, כל הדברים האלה. בשנים האחרונות, יזמות יותר ויותר גם השתלטה על חיי, אז הרבה מאוד ייעוץ למיזמים בשלב הפריסיד לפני שהם למעשה מתחילים. זה עליי. בואו קצת נשמע עליכם. אני מבינה שאתם סטודנטים שנה א', סמסטר ב', נכון? כבר ותיקים ומבינים, שרדתם את תקופת הבחינות. חלקכם כתבו לי שיש מועד ב' מחר במתמטיקה, נכון? אז הם לומדים שיהיה להם בהצלחה לכל אלה שלא פה ולומדים. אתם כולכם עברתם ואתם פה? ואתם מסופקים מהציון, יפה. אני רוצה כמה שאלות כלליות, קצת להכיר אתכם יותר, אמנם אנחנו קבוצה מאוד גדולה, אז אני לא מתיימרת להכיר בשמות, אבל קצת להכיר את הרקע שלכם, זה יעזור לנו אחר כך במסגרת הקורס. כמה מכם עובדים ולומדים? מעולה, מעולה. כמה עובדים ולומדים? יפה. כמה עובדים באותו מקום עבודה יותר משנתיים? 2.5, בסדר. כמה מכם עובדים במלצרות? ברמנים? קצת, אז מה עוד אתה עושה? מחירות, חנויות, אוקיי. שירות לקוחות. סלולר, בחברות סלולר. בנקים. הכל את... תקשורת, אתם עושים תואר בתקשורת, מי עובד במשהו שקשור לתחום כבר? אוקיי. מצפה שעם הזמן יהיו יותר ידיים של כאלה שעושים בתחום, התחלתם את התואר, אתם לומדים תקשורת. כמה עובדים בעסק משפחתי קטן?
לא משפחתי אח שלכם, כן, עסק קטן. כמה עובדים בזה, ארגון ענק כזה, אוסם, תנובה, חברת חשמל, אוקיי. גדול בהחלט, נדבק בהחלט גדול. הבטחה, נכון, שכחתי לשאול מי עובד בהבטחה. אוקיי. כמה מכם במסגרת העבודה שלהם, עובדים בצוות, זאת אומרת שהעבודה שלהם תלויה בצוות שהם עובדים. ואותם אלה שהרימו ידיים, תחשבו רגע כמה מרגישים שהם נתרמים מזה שהם עובדים בצוות, זאת אומרת העבודה שלהם טובה יותר בזכות זה שהם עובדים בצוות. וכמה חושבים שאם הם לא היו עובדים בצוות אז העבודה שלהם הייתה טובה יותר. אופה, נתייחס לזה לא מעט הסמסטר פה, אין ספק שאחד מהשינויים, כל שאלה כזאת מעוררת אתכם, אחד מהשינויים שקרו בשוק העבודה בשנים האחרונות זה באמת המעבר לעבודה בקבוצות, בצוותים, וארגון לא תמיד לוקח בחשבון את ההשפעה של זה על התפוקה של היחיד. אנחנו נדבר על זה הסמסטר ונראה איך ארגון שרוצה לנהל צוות אפקטיבי, מה הוא צריך לעשות לטובת הארגון ולטובת העניין, כי לא תמיד עבודה בצוות עושה סינרגיה ומביאה לתפוקה יותר גבוהה. כמה מכם יש להם מנהל מעל, כולכם, אז לא השאלה, כמה מכם שמסתכלים על המנהל שלהם אומרים, וואו, כזה אני רוצה להיות יום אחד. יש ידיים. כמה מכם, אני אשאל את השאלה ההפוכה, כמה מכם מסתכלים על המנהל שלהם ואומרים, וואו, אני יכולתי להיות מנהל הרבה יותר טוב. הופה. גם על זה נדבר פה הסמסטר. אנחנו ישראלים, זה חלק תמוה. ב-DNA שלנו, לחשוב שאנחנו יותר טובים מכולם. ובכל זאת, ארגונים יודעים את זה, לא יודעים את זה. גם לזה נתייחס הסמסטר, להבדל בין מנהל טוב למנהל פחות טוב, מה קורה, כל האינטראקציה הזאת. באינטראקציה שבין עובדים למנהלים. כמה אוהבים את העבודה שלהם? לא שאלתי למה אוהבים, אבל אתה צודק, זה יכול להיות בגלל כסף, זה יכול להיות בגלל תנאים, זה יכול להיות בגלל אחלה כסף, אבל לא דברים. צמיחה, התפתחות, אפשרויות קידום, הגשמה עצמית. למה היד שלך עוד למעלה? על מה הוא מצביע? שאלה ממש, עוד שתי שאלות ואז אני אגיד למה שאלתי את כל השאלות האלה. כששאלתי כמה אוהבים את המקום העבודה שלהם, אז לא כולם הרימו ידיים. מעניין אותי לדעת כמה מכם כרגע מחפשים מקום עבודה אחר. וזה לא בהכרח אלה שהרימו ידיים שהם לא, זאת אומרת שלא הרימו ידיים אלא אוהבים את המקום העבודה שלהם או לא אוהבים את המקום. זאת אומרת שיש עובדים שעובדים עכשיו בתוך ארגון ולא אוהבים את המקום העבודה שלהם ולא מחפשים מקום עבודה חלופי. מעולה, תשובה מצוינת. זאת אומרת, לא שמעתם מה היא אמרה, אני אחזור, היא אמרה כי הם סטודנטים שצריכים את העבודה הזאת בשביל התואר, לממן את התואר. זאת אומרת, ונתייחס גם לזה פה הסמסטר, עד כמה באמת חשוב למנהלים לזהות או ליצור אצל העובד תחושה של זיקה למקום עבודה, הנאה ממקום עבודה. האם זה בלבד מה שגורם למוטיבציה? האם יש הבדל בין רמת המוטיבציה של עובד שאוהב את המקום העבודה שלו לעובד שפחות אוהב את מקום העבודה שלו? ועד כמה אם אני יודע שהעובד שלי לא אוהב את מקום העבודה שלו, חשוב לו ליצור את האהבה שלו או לא? זאת אומרת, אני יודעת שאני דוארת ואני מניחה שפה יש כמה שעונים לתפקיד הזה. אתם סטודנטים, אני מניחה שאתם חרוצים, אינטליגנטים, אחרת לא הייתם פה. ואני מניחה שגם אם אתם לא אוהבים את התפקיד שלכם, אתם עושים אותה באותה חריצות ונחישות, כי זה האופי שלכם. אז השאלה נשאלת עד כמה מעניין את מקום העבודה באמת לגרום לכם
לאהוב את התפקיד. גם לזה נתייחס פה, אוקיי? ולכן ככה כל השאלות האלה, כיוון שהקורס עוסק בתחום שנקרא התנהגות ארגונית. ואני רוצה קצת להציג לכם את הרציונל מאחורי התכנים שנלמד פה בקורס ונעסוק בהם, ואני מתחילה מההגדרה. הגדרה של מה זה בכלל התחום הזה של התנהגות ארגונית, זו הגדרה ששאולה מספר הקורס, כמובן שתרגמתי לכם אותה לעברית, לא השארתי אותה ככה באנגלית, אבל בואו נתחיל עם ההגדרה, ודרך זה נבין את הקשר בין השאלות ששאלתי למה שנעסוק פה הסמסטר. אני רק אגיד שהיום שיעור שלנו שיעור מבוא, שיעור שיכניס אותנו לתחום של התנהגות ארגונית, קצת יעשה לנו סדר בנושאים שאני אלמד אתכם פה לאורך הסמסטר, התכנים, כמובן נדבר גם באיזשהו שלב על המטלות והמשימות שלכם והכל, כל הסטינג של הקורס, ואני רוצה להתחיל בהגדרה. אז הנה היא לפניכם, אני אקריא לכם אותה, ומרגע זה זמן, מה? מהו התחום של התנהגות ארגונית? תחום מחקר החוקר את השפעתם של פרטים, קבוצות ומבנה על התנהגות בארגונים, במטרה ליישם ידע זה לשם שיפור היעילות הארגונית. יש פה כמה דברים שחשוב לשים דגש בהגדרה הזאת, ואני אפרק כל אחד מהם. יש פה התייחסות לנושא של התחום המדעי, אוקיי? לזה שמדבר בתחום מדעי. יש פה דגש על חלוקה לשלוש רמות של ניתוח, פרטים, קבוצות ומבנה. יש פה התייחסות ליישום של הידע שמתגלה במחקר, ויעילות ארגונית. למה הכוונה? התחום של התנהגות ארגונית הוא תחום חדש יחסית, צעיר. כשאנחנו מדברים על צעיר, אנחנו מדברים על זה, ואתם תראו היום בהמשך השיעור, שכל הנושא של חקר ארגונים לא היה לפני 100 שנה. רק לפני כ100 שנה פלוס מינוס, התחילו לחקור את הנושא של ארגונים והבינו שצריך להסתכל על מה שקורה בתוך הארגונים ולחקור את זה בצורה שיטתית ולתת המלצות לארגון. תחום צעיר, תחום שעוסק באנשים, בפרטים שבתוך הארגון. אבל לא רק בפרטים, גם בקבוצות וגם בכל מה שקורה מחוץ לארגון, במבנה הארגוני, בסביבה הארגונית, בתרבות הארגונית. יש הבדל בין ארגון קטן לארגון גדול, בין עסק משפחתי שלי לעסק משפחתי שאני עובד בו. יש הבדל אם החברה נמצאת בישראל, בארצות הברית, בהודו או באנגליה. כל הדברים האלה הם דברים שחשוב לחקור וחשוב לשים דגש. יותר חשוב מזה, זה לשים לב שלמעשה עד שנות ה-80, תחום הניהול בכלל לא היה משהו שלמדו במוסדות אקדמיים. זה לא היה משהו שמישהו חשב שצריך ללמד אנשים. עיקר הלימוד עסק ללמד אנשים לרכוש מקצוע. לגרום לבן אדם להיות בעל הידע בתחום מקצועי מסוים. ואז הסתבר שלא בהכרח מי שהוא העובד המקצועי ביותר, הוא העובד הטוב ביותר, ולא בהכרח מי שמנהל הוא זה שהוא העובד המקצועי ביותר, הוא הוותיק ביותר בארגון. כי תחשבו שבזמנו מנהלים היו אנשים שנשארו בארגון לא רק שנים, או שהתמקצעו בתפקיד שלהם, אבל יש אנשים שעיקר עיסוקם זה להיות מקצועיים, הם רוצים להיות מומחי ידע באיזשהו תחום טכנולוגי, לא רוצים להיות מנהלים. ואז הבינו שלמעשה צריך ללמד אנשים לנהל עובדים. אנחנו, בני האדם, לא כל כך קלים לניהול, לצפייה, למוטיבציה. תחשבו על זה, הרבה יותר קל לנהל מכונות מאיתנו. ארגון, יש לו מכונות, אין לו שום דאגות על הראש. מה צריך לעשות? פעם ביום ללחוץ on, ללחוץ off בסוף היום, לדאוג שהמכונות עובדות, פעם בשנה לעשות, לא יודעת מה, עדכון גרסה או איזושהי בקרה וזהו. אבל מה קורה איתנו? אנחנו עובדים ב-on and off? ממש לא. רגשות, ציפיות, מוטיבציה, מצב רוח. גם אם אני אוהב מאוד את המקום העבודה שלי, וכל אלה שהרימו את היד קודם שהם אוהבים את מקום העבודה שלי, זה עוד לא מבטיח שכל יום אני אבוא למקום העבודה באותה רמת מוטיבציה, שכל יום אני אעשה את העבודה באותה רמה של רצינות. יכול להיות שזה גם משתנה בין לקוח ללקוח.
לכל הלקוחות אני אתן אותו שירות, אל כל העובדים בארגון אני אתייחס אותו דבר, לפי החיוכים שלכם, אני רואה שיש כמה שיש להם את זה ממש, יש להם סיפורים של בויר בהם, אתם יודעים על מה אני מדברת, אז זה. עכשיו, ארגון צריך להיות ערני לזה, ארגון צריך לדעת, לראות איך הוא מנהל אותנו, איך הוא מתייחס אלינו. אני לא יודעת כמה מכם מקפידים להתעניין בידיעות היומיות, דרך האפליקציות מיניהם, דרך העיתונות היומית, אתם לומדים תקשורת וניהול, כמה מכם פותחים פעם ביום איזושהי אפליקציית ynet, כלכליסט, whatever, או מסתכלים על הדברים האלה. אוקיי, יופי. אני מקווה, ברור, לא כזה ברור, ראיתי ימין ושמאלה, לא והרימו ידיים, אני מקווה שלאורך הסמסטר אני אצליח לגרום ליותר אנשים, לא דווקא אין לי מניות בידיעות אחרונות, אבל זה העיתון שמגיע אליי הביתה כל בוקר, אבל מחלקים לכם כל יום פה שני עיתונים להלעל ולדפדף, ורק היום, בעיתון של היום, מצאתי שתי ידיעות שקשורות למה שאנחנו נדבר פה בקורס. שתי ידיעות שקשורות להתנהלות לא תקנית בתוך ארגון, שהיא לא קשורה למקצועיות של העובדים. אוקיי, יש איזשהו חשד בחברת נדל"ן גדולה לאיזושהי מעילה בכספים של סמנכ"ל הכספים שם. אוקיי, עכשיו זה לא אומר, זה חשד, אוקיי, אני לא רוצה להיכנס כאן, לא, בלי להביע דעה ובלי כלום, אבל בטוח שאותו סמנכ"ל כספים מאוד מקצועי. ואין ספק ש... מה? זה על המנכ"לית. כן, אני לא רוצה להיכנס לתוך הסיפור, אבל אין ספק שמדובר במישהו שהוא רואה חשבון, עם תעודות, עם ניסיון, עובד מקצועי. עדיין זה לא מבטיח לי את ההתנהלות התקנית שלו או האתית שלו, נכון? ידיעה נוספת שמצאתי, מי עוד ראה משהו לאור מה שדיברתי ולאור מה שזה בעיתון של היום? מי יודע על מה אני מדברת? מה? קמתם ובאתם? עוד לא הייתם? כן. אתה יודע מה אני כמה לומדים בדיישה? הנה, פה בכותרת רואים את זה יותר טוב. חברה, החטיפים של סניקרס, התגלה בהם פלסטיק אדום, חתיכת פלסטיק אדום. ראיתם? התגלה, הם עכשיו מגיבים יפה, הם עלו על פס הייצור של המפעל שבו זה קרה, בהולנד איפשהו, ועכשיו אוספים את כל המוצרים חזרה אליהם. מה שאני רוצה להגיד שכנראה שזה איזושהי טעות אנוש של מישהו, אוקיי? שהכניס או במכונה, אבל מישהו לא הסתכל, מישהו פספס את זה בתהליך, בבקרת איכות, יש הרבה מאוד שלבים עד שזה יוצא החוצה לחנויות. ובכל זאת, יש מישהו שפספס את זה בבדיקה. לא בטוחה שמי שפספס את זה הוא לא עובד מקצועי, אוקיי? אבל יכול להיות שהיה לו יום רע, והוא חיפף באותו יום. וזה בדיוק הדברים שאנחנו נדון בהם פה הסמסטר. זה הדברים שאליהם אנחנו נתייחס, וזה שאלת השאלות והאתגר של ארגונים, איך עושים את זה. איך גורמים לעובדים שלי לבוא כל יום במוטיבציה לעשות את העבודה כמו שצריך. למעשה, המטרות של המחקר הארגוני הן 3. להסביר, לנבא ולשלוט. למה הכוונה? אנחנו רוצים להסביר את העבר. אני נכנסת לארגון ואני רוצה להסביר תופעה ארגונית שקרתה בעבר. וזאת במטרה לנבא את העתיד. אני רוצה לנבא מה יקרה בעתיד, או מה לא יקרה בעתיד, ואיך אני אנבא את מה לא יקרה בעתיד, דרך זה שאני אשלוט בעזרת כלי ניהול על מה שקורה בארגון. למה אני מתכוונת? אני אתן לכם דוגמה. אם למשל אני מגלה שהעובדים שלי קצת פחות יעילים בצורת עבודה שלהם, כל יום בין השעות 1 ל-3. הסתכלתי וגיליתי שהתפוקה שלהם יורדת. אתם צודקים, אתם יודעים למה זה קורה? זה מחקרים אמיתיים. שעות הצהריים, הרבה פעמים אחרי ארוחת צהריים טובה כזאת, יורד התפקוד, אוקיי? אנחנו שבעים, הגוף באופן טבעי רוצה קצת מנוחה. זאת אומרת, גיליתי את התופעה הזאת. והניבוי שלי
שזה יקרה גם בעתיד, בין השעות 1 ל-3, אבל אני לא רוצה שזה יקרה. או שאני מבינה שזה יקרה ואני רוצה לעשות משהו כדי שזה יקרה פחות, או לשנות את אופי העבודה. ואז בעזרת כלי ניהול אני יכולה לשלוט על זה. איך אני יכולה לשלוט על זה? כל מיני דרכים. מה, יש לכם הצעות? כן. מצוין, אני אחזור פה על הפתרון שהציע סתיו, או לא הציע, שהיא קראה, וזה נכון, נעשה מחקר באיזה חברת הייטק והתגלה שאכן אנשים עייפים אחרי האוכל, ומכיוון שאנשים עובדים הרבה מאוד שעות, וחלק מהעניין זה ליצור את המחויבות לארגון, אז יצרו חדר מנוחה שלמשך חצי שעה אחרי הארוחה בן אדם יכול ללכת לנוח, להירגע ולחזור לעבודה. בוודאי שזה לא ישים בכל הארגונים. אוקיי? בוודאי שלא יעשו את זה בכל ארגון. ויכול להיות שארגון אחר, יותר יצרני ויותר מסורתי בהתנהלות שלו, יגיד, אוקיי, סיימו לאכול, אני אדאג שיהיו יותר מנהלי משמרת עכשיו, או מנהלים שיסתובבו בין העובדים בין השעה 1 ל-3, ואז בנוכחות מנהלים, אנחנו יודעים שהעובדים עובדים יותר טוב, נכון? אז הנה מצב שבו גיליתי איזושהי תופעה על בסיס חקר העבר. עשיתי איזשהו ניבוי עתידי, ובעזרת כלי ניהול אני אשלוט על ההתנהגות. ולכן אני חוזרת למה שהיה כתוב לכם בהגדרה. התחום של התנהגות ארגונית עוסק במחקר שבא למעשה לתת הצעות לארגונים, לייעל את ההתנהלות הארגונית. אם תוצאות המחקר לא ייתנו משהו שישפר את היעילות הארגונית, שיביאו לארגון לתפקד ברמה יותר טובה, ברמה יותר גבוהה, אין צורך במחקר הזה. זאת אומרת שכל מה שאני אציג לכם פה לאורך הסמסטר, כל המחקרים השונים בתחומים השונים, הם מחקרים שבאים להציע איך לייעל את התהליכים הארגוניים. וכן, גם כל הנושא של הפופים וצבעוניות וטיולים ומשחקים, ארגון לא עושה את זה סתם. ארגון עושה את זה לאיזושהי תועלת כלשהי, אוקיי? שימור עובדים, יצירת רעיונות חדשניים, להרגיש חלק של הארגון, מחויבות ארגונית, כל מיני דברים שאנחנו נמשיג אותם לאורך הסמסטר ונתייחס אליהם, אוקיי? ללא הקשר ליעילות הארגונית, לא יבוצע המחקר הארגוני. אם אני אעשה מחקר ואין לו קשר לתפוקה הארגונית, אז בשביל מה אני לחקור? זה לא שמשעמם לי, וגם לארגון אין צורך בזה. אני רוצה להתייחס עכשיו לנושא של הדגש של התחום, שנייה, שאלה? כן, כל ארגון עושה מחקר בתחילה, כאילו, איך זה עובד מבחינת המחקרים, שאנחנו כאילו לומדים איך לעשות את זה, או שבאמת כל ארגון עושה את זה? שמעתם את השאלה? יהיה שם מהסוף. איך זה קורה בפועל הלכה למעשה? אני אתייחס לזה ממש עוד מעט, ואני אגיד מה, וזה בעצם מוביל אותי למה אנחנו נעשה פה בקורס, אוקיי? כי הקורס, אני מזכירה, הוא קורס לסטודנטים לתקשורת, לא לסטודנטים לניהול או למדעי התנהגות, והרעיון הוא בסופו של דבר, אני כבר בכל זאת חצי עונה ואחר כך אני אענה בצורה יותר מפורטת, הרעיון הוא להפוך אתכם לעובדים יותר מודעים לזכויות שלכם בארגון, לזהות תהליכים ארגוניים, ובתקווה, אני חושבת שכל אחד שלומד פה גם רוצה להיות מנהל יום אחד, איך לנהל עובדים בצורה יותר אפקטיבית. זאת אומרת, חלק מהידע שאתם תלמדו פה במהלך הקורס, יהיה לכם לשימושכם, כאילו, יהיה איפשהו פה מאחורה, ובעוד כמה שנים אתם תשתמשו. ואני יכולה להגיד לכם שבמקומות אחרים שאני מלמדת מנהלים, ממש אנחנו עובדים על זה. פה אני רוצה, ואתם תראו, אני מאוד אוהבת שאתם מביאים סיפורי מקרה שלכם ממה שקורה לכם בעבודה, ועל בסיס זה אנחנו ננתח דברים ונלמד את התיאוריות. זה הצורת העבודה שלי. אז מה בעצם, במה מתמקד התחום של התנהגות ארגונית? ואני רוצה כרגע לשים את הדגש על תחילת ההגדרה, הנושא של תחום מדעי. אוקיי? אני רוצה להציג לכם כמה נושאי מחקר שנחקרים בתחום של התנהגות ארגונית. אז הנה לכם. יש טענה שעובדים מרוצים הם עובדים פרודוקטיביים, שנותנים יותר תפוקה, נכון?
הגיוני? כסף הוא המוטיבטור הטוב ביותר בעסקים, אנחנו עובדים רק בשביל כסף, נכון? לא. כן, תלוי בי. מנהלים טובים הינם בעלי אינטואיציות טובות. לא רק, אוקיי. מנהיגים טובים מפגינים ביטחון רב בפעולותיהם. כן, כן. עסקים חכמים מעריכים את עובדיהם על פי התוצאות שלהם. לא, כן. על הדרך, גם. הכלי הטוב ביותר למיון עובדים הוא רעיון. לא, כן. כדי להעלות את התפוקה, קבוצות צריכות להיות מגובשות. כן, כן. ארגונים תלויים בכישרון של עובדיהם, טיב הארגון נקבע על פי העובדים הטובים ביותר בארגון. כן, כן, כן. חצי. אפילו פחות. רגע, רגע. אין דבר כזה ארגון בלתי מוסרי, ישנם אנשים בלתי מוסריים. לא נכון. כן, נכון. בירוקרטיה וריבוי חוקים ותקנות מגבילים את האפקטיביות של ארגונים. כן, חד משמעית. כל אלה... רגע, הוא מצלם, אז תצלם את זה. הוא עושה סלפי בעצמו. עכשיו, כל מה שהצגתי לכם, כל 10 המשפטים שהצגתי לכם עכשיו, בשביל אלה שלא שולטים באנגלית, אינם נכונים. false. זאת אומרת, כל אחד מ10 המשפטים האלה נחקר, נבדק והתגלה כלא נכון. עכשיו, נשאלת השאלה, כשאתם אמרתם כן, לא, חלק, חצי כן, חצי לא, איך נתתם לי את התשובות? בדקתי כל אחד על הסיפור האישי שלו. אוקיי, ניסיון אישי, סיפור אישי, כתבות, הרגשה במקום העבודה. מעולה. יש לזה עוד שם. הרבה פעמים קוראים לזה אינטואיציה, נכון? מכירים את המונח אינטואיציה? יופי. אני רוצה לעשות הבחנה בין אינטואיציה למחקר מדעי, ולעשות את ההבחנה ביניהם, את החשיבות שלהם למחקר ארגוני. אינטואיציה זה איזושהי תחושת בטן. זו תחושה שמרגיש לי שכך צריך לעשות, שכך צריך להתנהג. וזה משהו שאני ממש לא נגדו. אני לא חושבת שזה משהו שלילי. ואני חושבת שככל שאנחנו יותר מנוסים, עם יותר ידע ויותר שנים באותו תחום, ככה האינטואיציות שלנו הן יותר טובות. ככה אנחנו יותר מחוברים לתחושת בטן הזאת ויודעים לדעת יותר נכון איך נכון להגיב או להתנהל בסיטואציה. הרבה מדברים על אינטואיציה נשית ואינטואיציה אימהית. ואני יכולה להגיד לכם שהאינטואיציה האימהית שלי לילד הראשון שלי היא לא אותו דבר כמו האינטואיציה האימהית שלי לקטנה שלי, לילדה האחרונה שנולדה לי. ויש איזושהי סיפור מיתולוגי כזה שכשהתינוק נולד והולכים לתינוקייה, כל אימא מיד רואה את התינוק ומתחברת אליו וזה סליחה, ואני חושבת שאני אימא טובה. ואני חושבת שאני בסדר. לא יודעת, אני יודעת שזה מצולם אחר כך. אני אוהבת אותך, אור. זה הילד הבכור, כן? אבל כשהולכים לתינוקיה באמת, שלא תבעלו שזה יקרה לכם, לא מזהים כל כך את הילד הראשון, גם לא את השני. אבל לא אוהבים ומתחברים. יש משהו באינטואיציה, שהוא תלוי ידע וניסיון. שימו לב לשני הדברים האלה, ידע וניסיון. ולא סתם אתם רוכשים פה ידע. לא סתם אתם עושים תואר בתקשורת כדי לפתח את המיומנויות שלכם, שתהיו אנשי תקשורת, שתשתלבו בארגונים, שיהיה לכם את הידע המקצועי, ועם הזמן תפתחו את האינטואיציה המקצועית שלכם. זה יהפוך אתכם לאנשי מקצוע יותר טובים. אבל כדי לקבל החלטות בארגון, אי אפשר להסתמך על האינטואיציה בלבד. אני לא יכולה לבוא למנהל שלי ולהגיד לו, תשמע, אני חושב שבמוצר הזה צריך שתעשה שינוי בפונט, או תפנה לפלח לקוחות חדש, כי מרגיש לי שהלקוחות האלה יותר יאהבו את המוצר.
זה אחרת אם אני אבוא למנהל שלי ואני אגיד לו, תשמע, מרגיש לי שהלקוחות האלה יותר התחברו למוצר, וגם מבדיקות שעשיתי בשטח, ממחקרים שעשיתי, מסקרי שוק, סקרי לקוחות, גיליתי שאכן כך וכך, X אחוזים בעד, X אחוזים נגד, צריך להיות לזה תימוכין מחקרים. כך גם הקורס, כל אחד מהנושאים שאני אדבר עליהם, אם זה מוטיבציה ואם זה מנהיגות, ואם זה צוותים ואם זה תפיסה, ואם זה עמדות כלפי הארגון, כל אחד מהנושאים האלה יישען על תיאוריה כלשהי. הוא לא יהיה משהו של קמתי בבוקר והתחשק לי להציג לכם תיאוריה כזאת או אחרת, וגם אותם חוקרים שאני אציג, הם חוקרים שעשו מחקרים ועל בסיס זה הגיעו למסקנות. ואנחנו נצטרך להיות מאוד זהירים במה שאנחנו מכירים מהעבודה שלנו בארגונים שלנו. כי מה שקורה בארגונים שלנו, זה לא אומר שכך נוהגים כל הארגונים. ואתם גם מספיק אינטליגנטים כדי לזהות דברים שקורים בארגונים שלכם, שלא לגמרי עובדים בצורה טובה. וזה בדיוק זה, אנחנו נתייחס לזה. פה ושם, שתי שאלות ראיתי. נתחיל איתך, כן. רציתי לשאול, מה קורה כשעובדים שהעסק הוא מבוסס, אני רואה בשחקנים שזה מבוסס על בני אדם. אוקיי. איפה הוא נכנס כאן, כאילו המרכז, זה לא מוצר, ויש, ואני חושבת שיש מקום מאוד גדול להתייחס. אוקיי. בארגון כזה, אז איך מתייחס המחקר? אז השאלה שנשאלתי, איך קוראים לך? סימה? סימה עובדת בארגון עם שחקנים, ארגון שנשען על שחקנים, אז איך אפשר לקבל שם החלטות מבוססות מחקר? אז אני רוצה להגיד שהיום מרבית הארגונים הם ארגונים שנסמכים על עובדים. זאת אומרת, היתרון התחרותי בין ארגון לארגון זה לא ארגון שיש לו את הטכנולוגיה יותר חדשה. זה ממש לא. זה ארגון שיש לו את העובדים היותר טובים, העובדים שיותר מחויבים, העובדים שכשהם יגיעו הם ילמדו את הטקסט לפני זה בבית ולא יגיעו ועכשיו את צריכה, יופי, מה תעשי? הגיעו לצילומים, הגיעו ליום צילומים והם לא מוכנים ולא כלום. איך את רותמת אותם לטובת העניין? איך את יוצרת אצלם את המוטיבציה הזאת? וזה בכל תפקיד וזה בכל ארגון. איך אני יוצרת את ההבדל בין חברת סלולר אחת לשנייה? לא בכסף, הבידול הוא לא בכסף, זה מה שאני רוצה להגיד. הבידול הוא לא בסוג המוצר. אתמול, בעיתון של אתמול, נכון, ראיתם בעיתון של אתמול, עשו השוואה במסגרת ההשקה בין הגלקסי החדש ל-LG החדש. אוקיי? כן, תקראו עיתונים. ההבדל בסופו של דבר שיגרום ליותר אנשים לרכוש את המוצר הזה או לרכוש את המוצר הזה, זה באופן שבו ישווקו לנו את זה, באופן שבו ייצרו אצלנו את התחושה שהטלפון החדש שלנו כבר לא רלוונטי, ואנחנו חייבים טלפון חדש, ובוודאי שאנחנו חייבים דווקא של הזה ולא של זה. איך עושים את זה? זה לא רק טכנולוגיה, זה מישהו, זה עובד חרוץ מספיק, שקדן מספיק, יצירתי מספיק, שיצליח ליצור אצלנו את השכנוע. רגע, הייתה שם שאלה. שאלה טכנית קטנה, אמרת שתיאוריות שנלמדים במאמרים או שאת בשיעור? מאמרים, הכל מבוסס ממאמרים, אבל אני מלמדת את זה בשיעור. אני יודעת שאתם, כאילו כבר אני עושה לכם בילדאפ על איך ייראה הקורס. עוד מעט אני אתאר איך נתנהל פה. נגיד סתם, בתחום הסלולר, שהם מבדלים את עצמם, אני לא יודעת, על המצלמה או על הפיקסל או על איזה דברים שנגיד, זה גם מבוסס מחקר? זה שנגיד השוני ביניהם לא כזה גדול, אבל מוכרים משהו ספציפי שאחד זה קטן ויחיד, מבליטים אותו. כן, תראו, נשאלתי גם לגבי הסוגים של הטכנולוגיה, אם זה מבוסס מחקר, הכל מבוסס מחקרים. היום יש מכוני מחקר לכל דבר ועניין. השאלה אם זה לא פרסום, אבל האסטרטגיית פרסום תהיה מבוססת על סקרי שוק שעשו קודם, על קבוצות מיקוד שלקחו ובדקו, ולא על איזשהו מנהל שיווק שאמר, נראה לי שנכון כך לעשות. באינטואיציה מרגיש לי. עכשיו, יכול להיות שהוא צודק, זה מרגיש לו וזה נכון, ויכול להיות שאת מרגישה דברים שנכונים ומתאימים לך, אבל זה הרבה יותר קל לבוא להנהלה ולשכנע לעשות מהלכים, שאת לא אומרת זה מרגיש לי, אלא שאת אומרת, יש את המחקר הזה וראיתי ככה ויש את המודל הזה, והוא עובד אצל הארגון המתחרה, בכלל כבשת אותם ברגע שאת אומרת את מילת הכסף בארגון המתחרה.
עוד שאלה, ראיתי. שאלה בסיסית, כאילו, מה זה ארגון? כאילו ארגון מתקשר למשהו שהוא גדול. אוקיי. זה בעצם ארגון, כאילו קיוסקים, שני אנשים בארגון. אוקיי. שאלה מצוינת, שאנחנו נתייחס אליה פה הסמסטר, מה זה ארגון? אתה צודק, אנחנו אומרים ארגון וארגון, ולא הגדרנו ארגון. גם את זה אנחנו פה נגדיר, אבל כן, ארגון זה כל דבר שמעל עובד אחד. זאת אומרת, אם אני עכשיו פותחת, הולכת וקורסה עוסק מורשה בתור דוקטור אדמות ויועצת ארגונית, ואני מתחילה לתת שירותי ייעוץ, אני לא ארגון. ברגע שניקח את העובד הראשון שיעבוד איתי, אנחנו שניים, אנחנו כבר צריכים לנהל את התקשורת בינינו, תהליך העבודה בינינו, מי עושה מה, מי הולך ללקוחות, מי עונה לטלפונים, מי גובה את החשבונות, איפה יושבים, האם עדיין במשרד בבית, זה כבר התחלה של התנהלות של ארגון. אבל יש הבדל, ובזה אתה צודק, בין ארגון של 2 אנשים לארגון של 100,000 עובדים. זו התנהלות אחרת לגמרי, ואנחנו נצטרך להתייחס לזה פה גם. אוקיי? זה עוד דבר שמשפיע, ואם אתם זוכרים בהגדרה, היה כתוב שזה מחולק ליחיד, לקבוצה ולמבנה. ואחד הדברים במבנה זה באמת הנושא של הגודל של הארגון. והנה זה, רק אני אגיד כדי לתת לך כזה את זה, אתם יודעים את ההבדל בין שאלה טובה לשאלה מצוינת? שאלה טובה היא על החומר, שאלה מצוינת זה השאלה שמעבירה לשקף הבא, אז תודה לך. מה, עוד שאלה? לגבי מחקר ופיתוח. יש ארגונים גדולים, יש להם באמת מחקר ופיתוח משלהם, שהם זה, אבל לא קוראים ארגונים באמת שהם פחות, ואין להם את ה... אז הם לא יהיו מבוססי מחקר. אין הרבה כאלה ארגונים כאלה? יש, גם זה. זאת אומרת, אתם תראו שאני אציג פה תיאוריות, ואתם תגידו, ברגע, לא עושים את זה אצלי בארגון, והארגון עדיין מתפקד, והארגון בסדר או לא בסדר. לא כולם הולכים ונתמכים על המחקר, אוקיי? אבל ארגון שרוצה לגדול, ארגון שרוצה לשרוד לאורך זמן, חייב לעשות משהו שמבוסס על מחקר. יש שבלון. מה? שבלון. נכון. היה לכם בהגדרה 4 רמות ניתוח, גם פה בקורס חשוב לי להציג את הרמות האלה, בגדול אתם כבר יודעים בתור סטודנטים סמסטר ב' את ההבדל בין מקרו למיקרו? כן. מיקרו זה יותר פנימי, זה יותר בפרט, מקרו החוצה. גם פה חלק מהתכנים שנעסוק בהם, וזה ממש יהיה בתחילת הסמסטר, אנחנו נתחיל במיקרו, עוסקים בפרט, בעמדות שלו, בתפיסות שלו, מה משפיע על איך שאני תופס את המציאות, איך שאני תופס את האחר, מה משפיע על המוטיבציה שלי. זה משהו שלגמרי קשור לרמת הפרט ולרמת היחיד. אוקיי, הכי מיקרו. יחידת המדידה הבאה זה הקבוצה. 2, 3, 15 אנשים שעובדים איתי בצוות או במחלקה. גם פה הדינמיקה הקבוצתית, אמרנו את זה קודם, זה משהו שהארגון צריך להתייחס אליו, זה משהו שהארגון צריך לשים עליו את הדגש. אם הוא רוצה לפעול ולהתייחס לאפקטיביות הארגונית, גם לזה נתייחס פה הסמסטר. אחרי זה יש לנו את הארגון. ארגונים מתנהלים באופן שונה, בוחרים לפעול במבנה ארגוני אחר. יצא לכם לראות פעם תרשים של מבנה ארגוני? יודעים על מה אני מדברת? זה הריבועים האלה? מנכ"ל, סמנכ"ל שיווק, כספים, היררכיה, נכון, יפה. אז נשאלת השאלה למה ארגון בוחר להתנהל במבנה ארגוני אחד ולא במבנה ארגוני אחר. גם לזה נתייחס פה הסמסטר ונדע לזהות מבנים ארגוניים שונים. כן? בוודאי. צבא זה ארגון לכל דבר, ההיררכיה בארגון. הצבא מאוד היררכי, במרבית חלקיו, ויש סיבה לזה שהוא כזה, ויש סיבה שבחלקים אחרים זה קצת פחות מודגש, וכשאנחנו נדבר על בירוקרטיה, אנחנו גם נתייחס לזה שם, לצבא, כן. ברגע שהארגון יותר גדול, יש דרישה שיהיה יותר היררכי נכון. נכון, מעולה. נאמר פה שברגע שהארגון גדל, יש דרישה שיהיה יותר היררכיה, אוקיי, התפקידים חייבים להיות יותר מוגדרים, כבר צריך להיות ברור מי עושה מה, נתייחס לזה ונראה גישות שונות ונראה מי היה הראשון שדיבר על היררכיה ועל החלוקה הזאת, רמז, ובר,
למדתם אותו כבר? בטח. אז נדבר עליו גם פה. והרמה האחרונה היא הרמה של הסביבה. סביבה. וברמה של הסביבה הארגונית, אני מתייחסת למעשה לכל מה שקורה מחוץ לארגון, ואיך זה משפיע עליי. האם ארגון מתנהל אחרת אם יש לו מתחרה אחד או שלושה? האם ארגון מתנהל אחרת אם הוא פועל בסביבה שיש בה כל הזמן שינויים או פחות? כן. ארגון חייב לנתח את הסביבה שלו, ואין ארגון שלא עוסק בחקר הסביבה הארגונית, כיוון שזה לגמרי משפיע על ההחלטות האסטרטגיות העתידיות שלו, על התפקוד שלו בהווה, על האופן שבו הוא מתנהל, וגם זה אחת הרמות שמתייחס אליהן כאן. שאלות? אז הנה הרגע שחיכיתם לו, אני אעבור לדבר, אפתח עכשיו את סילבוס הקורס, בואו נדבר קצת מה יהיה לנו פה הסמסטר. לא, בבקשה, לא. אוקיי, אז ככה, אני עוד לא, לפני הסילבוס, אני קודם רוצה להראות לכם את המודל של הקורס. כמה מכם כבר ביקרו במודל? ראינו את ההודעה. ראיתם את ההודעה שלי, כן. אז ככה, אני מאוד תקשורתית ואוהבת את הפלטפורמה הזאת של המודל. במודל הקורס כבר העליתי לכם את כל המצגות של הקורס, חוץ מהנושא האחרון של סביבה ומבנה, הוא עוד לא נמצא לכם פה, אבל כל שאר הנושאים אתם רואים כבר פה, ולמעשה פה יש לכם את המצגות, פה למטה אני כל פעם אשים כל מיני קישורים לכל מיני סרטים, כתבות, עניינים שהם קצת פחות אקדמיים, אבל דברים שהם אקטואליים ורלוונטיים, שאני חושבת שיש איזשהו קשר בינם לבין הדברים שלומדים. אני מאוד ממליצה, כפי שכתבתי לכם בהודעה, להגיע לשיעור עם המצגות איתכם. זאת אומרת, או בלפטופים או במודפס, כיוון ששיטת ההוראה שלי קצת כבר התחלתם להרגיש, היא כזאת שאני אוהבת לדבר בשיעור על הדברים דרך היישום שלהם. זאת אומרת, במצגות שלי יהיו הגדרות של המונחים ויהיו תיאוריות, אז יהיה הגדרה של מה אומרת התיאוריה הזאת והזאת. אבל זה לא מספיק שיש את ההגדרה, צריך להבין אותה. ולתפיסתי הדרך הכי טובה להבין זה דרך דוגמאות שאני אביא מתוך החוויות שלי והידע שלי, ודוגמאות שאתם תיתנו מתוך החוויות שלכם ומה שקורה לכם בארגונים, ואנחנו ננתח. ויהיה הרבה יותר קל להבין, למשל, אם נלמד תיאוריית הציפייה של ורום, על ההבדל בין 3 מרכיבים, ציפייה, תכליתיות וערכיות התגמול, כרגע ברור לי שזה סינית עתיקה מה שאני אומרת, זה אחרת מאשר יהיו שם הגדרות, מאשר שאנחנו פה נתרגל את ההבדל בין השלושה. ולכן אני מאוד מאוד אשמח אם אתם תגיעו את זה מבעוד מועד, ושאני לא מבזבז זמן על רגע להעתיק את ההגדרה, זה יעזור לי מאוד. זה מבחינת ההתנהלות בשיעור ומבחינת התכנים. מבחינת המטלות בקורס, אז הנה הלכתי לחלק שאותכם מעניין. כמו כל קורס פה בתקשורת, יש פה מרכיב בציון על נוכחות, כמובן שצריך להיות בשיעורים. יהיה תרגיל לאורך הסמסטר, באיזשהו שלב מתקדם יותר לאורך הסמסטר, ניתן לכם איזשהו תרגיל ניתוחי, תצטרכו לנתח איזשהו קייס, בעזרת אחד הנושאים או 2 שנלמד סביב אותה תקופה, פחות או יותר כשאני אסיים את הנושא, תקבלו את התרגיל. זה מן הסתם יהיה 1 או 2, אמרתי, מהנושאים הגדולים, כדי שזה יעזור לכם לתרגל לעתיד למבחן, ובסוף הסמסטר מבחן, כמו בכל קורס, כמו שאתם יודעים, 70% מהציון זה על הבחינה, וכמו שאתם יודעים, כל עוד לא עוברים את הבחינה, אין ציון עובר בבחינה, שאר המטלות בעצם לא נכנסות לשקלול בציון, לא מחושבות לצורך הציון בקורס. שניונת. אני אדבר על זה תכף. אז שימו לב שבעצם, אם אתם מסתכלים עכשיו, 100% מהציון מושג 10% נוכחות, 20 עבודה, 70 בחינה, 100 נגמר. זה המסלול הרגיל. אבל
יש לי פה הצעה למשימת אתגר, לשאפתנים, ליצירתיים, לאלה שרוצים לעשות משהו נוסף ולהשיג מהקורס הזה, ואם אתם רואים יש פה 5 נקודות על משימת בונוס. מהי משימת הבונוס? בהמשך הסילבוס היא ממש מפורטת, א', ב', ג', תקראו את זה אחר כך, אני רוצה כרגע לספר לכם את זה כדי שתבינו מה זה. אני מאוד מעודדת לעשות את משימת הבונוס, אני חושבת שיש לזה ערך מוסף גם לסטודנטים שיושבים פה בשיעור, גם לסטודנטים שבוחרים לעשות את זה, אני חושבת שזה משהו התנסותי, חווייתי ויישומי. למה כוונתי? אתם מסתכלים על הסילבוס ורואים את רשימת הנושאים, ורואים אם יש נושא שמעניין אתכם יותר ובא לכם לחקור אותו עוד קצת. לחקור אותו עוד קצת יכול להיות באחת משתי צורות, לחפש מאמרים אקדמיים עדכניים על הנושא, או לחקור אותו בצורה יישומית, ללכת לארגון שלכם ולבדוק איך זה קורה בארגון הלכה למעשה. זאת אומרת, אם קודם דיברנו נגיד על צוותים, אז מישהו יגיד, שמי רויטל, זה נראה לי מאוד מעניין הנושא של אפקטיביות של צוות, ואני רוצה לחקור את הנושא הזה על הארגון שבו אני עובד. מה זה אומר? מי שבחר את הנושא הזה, למעשה מציג, עושה איזשהו ניתוח על הארגון, דרך שימוש במודלים ובמונחים של נושא צוותים, שמופיע לכם במצגת וגם בחומר הקריאה, ואז מגיע לפה ביום ושעה שאני קובעת שזה חייב להיות בהלימה לשלב שבסמסטר שבו אני מלמדת צוותים ולא בשבוע הבא שאני מלמדת גישות ניהוליות, והקבוצה שבחרה את זה מציגה פה את הנושא. זאת אומרת, במשך כ10 דקות עומדים פה ומציגים את הניתוח של הנושא בכל צורה שהיא. אני מאוד מעודדת יצירתיות, סרטונים, רעיונות, הפעלות, אוקיי? היה לי בעבר פה כל מיני בתקשורת, באמת אתם מאוד יצירתיים, זה מה שגיליתי, וכדי להראות משהו שקשור, איזה מונח שקשור לדינמיקה הקבוצתית, אז ממש הפעילו את הכיתה, וזה בסדר, וזה מאושר על ידי כל עוד אני יודעת על זה מראש. זאת אומרת, 2 דברים אני רוצה להגיד. משימת הבונוס היא לא שאתם תלמדו את החומר במקומי, אוקיי? אף אחד לא נוגע לי בפרנסה, אני אלמד את החומר, אתם תיישמו אותו, אבל אתם תצטרכו להתארגן על נושא עוד לפני שלימדתי אותו. עדיין תפגשו אותי ואני אתמוך ואלווה. אז זה הדבר הראשון שחשוב לי שתדעו, שזה לא מחליף אותי חלילה, והדבר השני זה שאני לא מפקירה אתכם בידי מישהו שאני לא יודעת מראש מה הוא הולך לעשות. אוקיי? כי יש לי מחויבות כלפיכם ככיתה, אז אני חייבת לדעת מה הולכים להציג פה ומה הולכים לעשות פה, ושוב, אני באמת נותנת דרור להרבה מאוד רעיונות יצירתיים, בלבד שאני יודעת אותם קודם, ואני רואה את הקישור שלהם לתיאוריה. זה לא יכול להיות סתם עכשיו, לא יודעת מה פעילות בצופים. אוקיי? זה חייב להיות משהו שקשור לנושא. עוד 2 דברים, ואז אני פותחת את זה לשאלות, שראיתי שאתם כבר רואה את הידיים, יכול להיות שאני אענה תוך כדי. מכיוון שיש X נושאים לקורס ו13 מפגשים, היום זה שיעור 1, שבוע הבא זה שבוע 2, זאת אומרת אני מניחה שלפני שיעור 3 לא תהיה המצגת הראשונה, אז לא כל אדם שירצה יוכל להציג, גם בדרך כלל לא כולם רוצים. יחד עם זאת, אני פועלת פה בחזקת כל הקודם זוכה. למה אני מתכוונת כל הקודם זוכה? כל מי שמשימת הבונוס מעניינת אותו. יש פה כאלה שהצלחתי לעניין אותם? אוקיי, יפה, כיתה שאפתנית יש לי. מעולה. כל מי שמשימת הבונוס מעניינת אותו. מוזמן, לא עכשיו ברגע זה, אבל בסוף השיעור, להסתכל על רשימת הנושאים, להסתכל על המצגות, לראות מה נראה לו מעניין, ואז לשלוח אליי מייל שמכיל את הדברים הבאים. קודם כל בכותרת, שימו לב, תמיד שאתם שולחים לי מייל בנושא, בבקשה לרשום לאיזה קורס אתם שייכים. כמו שאמרתי, אני מרצה פה לא מעט קורסים, אז אני צריכה לדעת לאיזה קורס אתם פונים אליי. אוקיי? אז חשוב מאוד שתכתבו לי לאיזה קורס אתם שייכים. ואז אתם כותבים בפנים, אני וזה וזאת, רוצים לעשות את משימת הבונוס על נושא X, על ארגון Y.
או על נושא X, והנה המאמר שאנחנו הולכים לנתח, כי יש גם את האופציה של המאמר. ואז אתם מחכים לקבל ממני אישור, רק אחרי שתקבלו את האישור ממני, למעשה אתם יכולים לצאת לדרך. כשמקבלים ממני את האישור, מקבלים את האישור עם התאריך, באיזה שיעור זה יהיה, באיזה מפגש זה יהיה. אני עונה די מהר למיילים, אז אם אתם רואים שאתם לא מקבלים תשובה, אז בבקשה שימו לב אם שלחתם למייל הנכון. אלא אם אני לא מלמדת, אני עונה די מהר. גודל קבוצה, מכיוון שאתם כיתה מאוד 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 גדולה, זה 4 עד 5 סטודנטים בקבוצה, שלא פחות ולא יותר, וכל מי שחבר בקבוצה חייב לקחת חלק בתהליך ולעמוד פה ולהציג. ואני רוצה להגיד שגם זו חוויה שנראית לי מאוד מאוד חשובה והתנסותית עבורכם, כיוון שאתם לא משנה איפה תעבדו ולא משנה באיזה ארגון תשתלבו, אתם תמצאו את עצמכם עושים פרזנטציות יום אחד. וזו הזדמנות מצוינת לתרגל את זה ולהתאמן על זה, וזה אחד המיומנויות שלי שאני עושה, ובהחלט אני גם יכולה לעזור לכם בהיבט הזה. עכשיו אני פותחת את זה לשאלות. כן. חשוב לזוגות, אז בעצם קבוצה עד 5 אנשים שיכולים להיות יחד? כשרשמתי את הסילבוס לא ידעתי שיש לי כיתה של 166 סטודנטים. אז בסילבוס רשום לי, את צודקת, זה נכון, אם תסתכלו פה על ההנחיות, אתם תראו שאני רשמתי בזוגות, אבל כאילו זוגות זה ממש לא ראיתי, נרקרתי, כאילו הבלטתי את זה, אתם רואים? לזוגות. לא ריאלי זוגות, לא יהיה זוגות, 4 עד 5. אי אפשר ששתי קבוצות עושות על אותו נושא ואת אוכלת רק אחת מהם, בשנייה אין האופציה להמשיך בעבודה? ולקבל את הבונוס בכל כאילו? מה קורה אם שתי קבוצות רוצות את אותו נושא? אז לכן אני אומר את זה ממש בחזקת כל הקודם זוכה. כל מי שרוצה צריך ללכת להסתכל ולקרוא. יחד עם זאת יהיו נושאים שיהיה בהם יותר ממציג אחד, יותר מקבוצה אחת. כי אם למשל בוחרים את הנושא של מוטיבציה, יש הרבה תיאוריות מוטיבציה. אוקיי, אז לא, אני יכולה לאפשר כמה מצגות, ואז אני אומרת לכם, שימו לב, יש עוד קבוצה, תהיו איתם בקשר. אוקיי? עוד שאלות? כן. של המאמר. אירוע. עליה דיברתי עכשיו. שאת מקבלת אישור אצלי. שוב, אני אומרת, במייל ששולחים אליי, אומרים לי, אני מהכיתה הזאת מונה לעשות את משימת הבונוס על הנושא הזה, על הארגון הזה, או על המאמר הזה, וצריך לקבל אישור ממנו. וחשוב מאוד שהארגון שאתם בוחרים, זה ארגון שיש לכם קשר אליו. זה לא צריך להיות ארגון שעכשיו אתם תאספו את המידע באינטרנט, אוקיי? כי אם אתם תאספו את... מה? כן, כדי שתוכלו לבחור את זה, שתוכלו זה. היה לי עכשיו בסמסטר א', פה בתקשורת, בקורס מהפורמט הישן של ניהול וארגון, 3 בנות שמוכרות ברשת בגדים מאוד מאוד גדולה, הם הביאו לפה בגדים, והם עשו סימולציה, הם עשו את זה משהו, הנושא שהיה קשור לתגמולים, היה מאוד מאוד מעשיר, מפרה ומלמד. כן. את לא שולחת לי תאריך, את שולחת לי, שוב, אני רוצה לחדד שזה יהיה ברור. במייל שאתם שולחים לי, אתם אומרים, אנחנו קבוצה הזאת והזאת, רוצים לעשות על נושא, נגיד צוותים, קבוצות, מנהיגות, whatever, על מאמר זה או על ארגון זה. אני שולחת לכם מייל בחזרה ואומרת, אוקיי, הנושא שלכם, קיבלתם את הנושא, הארגון מאושר, אני צריכה לראות שאני גם צריכה להיות בארגונים, ואתם תעשו את זה בתאריך ככה וככה. איך אני קובעת את התאריך? אני קובעת את התאריך לפי הסדר של הנושאים בקורס. איך אתם יודעים את הסדר של הנושאים של הקורס? לפי הסילבוס ומצגות הקורס. אוקיי, המצגות מסודרות לפי נושא הקורס, אז אתם יכולים לראות ממש את הסדר שבו אני מציגה. נכון, וזה פלוס מינוס, זה יהיה סביב שיעור 6, לא תמיד זה אחד לאחד אותו דבר, אבל אם אתם רוצים ללכת, אם מראש הבחירה שלכם תלויה בנושא שהוא לקראת סוף הסמסטר, אז פשוט לפי רשימת הנושאים. עוד שאלות על משימת הבונוס? אני שוב אסכם ואומר,
זה באמת, זה לא משימה פשוטה, שלא תחשבו שזו משימה פשוטה, זו משימה שדורשת המון השקעה. יחד עם זאת, זו משימה שהיא מאוד מעצימה, שהיא נותנת המון, ומי שעושה על הנושא הזה, אחר כך שואלת, זה נושא V1 בטוח שהוא יודע למבחן, וזה גם תורם פה, כי גם הרבה פעמים זה עוזר לחברים לזכור, כי כשלומדים קנקסר, אומרים, זה כמו המצגת של האמא, החנות עם הבגדים, עם הזה, זה מאוד עוזר פה לשיעור. וגם אני רוצה שקצת תעמדו אתם פה, ותראו איך זה מרגיש להיות פה, ולא רק שם. כן. כשפותחים ארגון, כן. מה הכוונה בעצם לתיאוריות? איך אני יודע מה המטרות? ולמוד אותם? כן, לפי הנושא שבחרת, אתה בוחר נושא, אוקיי? ואז אתה רואה בתוך הסילבוס ובתוך המצגות מה קשור לאותו נושא. ועל בסיס זה אתה מנתח. בסדר? עוד? עוד הערה כללית שאני רוצה להגיד לגבי הקורס. כמו שאמרתי, כל המצגות כבר נמצאות, ואתם יכולים לראות את הנושאים והכל. אני מאוד מאמינה בלמידה רציפה. זאת אומרת, אני מאמינה שצריך לתרגל את הנושאים לאורך כל הסמסטר, ולא להגיע לסוף הסמסטר, ואז להגיד, איך יראה המבחן, איך מיישמים את זה, ואיך לומדים למבחן. זאת אומרת, מעבר למטרה הראשונה שאמרתי לכם, שאני רוצה שאתם תלמדו את החומר דרך יישום שלו, דרך ניתוח שלו, כדי שזה יהפוך אתכם להיות עובדים יותר מודעים לתהליכים הארגוניים, שזה יעזור לכם להיות מנהלים יותר טובים, שתהיו מנהלים או אם אתם כבר מנהלים. חשוב לי גם במקביל לטפל במטרה השנייה, שתצליחו לעבור את הקורס הזה ותקבלו ציון טוב במבחן. אוקיי? זו מטרה נוספת. ולכן, אתם תראו שלאורך המצגות שלי, כל המצגות, כמעט כל שיעור או שניים, תלוי בקצב ההתקדמות שלנו, שתולות בתוך המצגות, שאלות ממבחנים שנים קודמות. זאת אומרת, אנחנו לא נגיע לסוף הסמסטר, אנחנו פה בשיעור נתרגל כל פעם שאלות. אנחנו כל פעם נתרגל שאלה כזאת או אחרת, ואנחנו נלמד איך עונים על השאלה. אוקיי? המבחן, שמעתי פה שאתם כבר קצת לחוצים, וזה כנראה היו לכם כמה חוויות לא טובות או לא נעימות למבחנים אמריקאים, הוא לא אמריקאי. אוקיי? לא אמריקאי. הוא לא אמריקאי? לא. שאלות ניתוחיות והגדים. הגדים. יצא לכם כבר לעשות מבחן עם הגדים? אנחנו נתרגל פה הרבה את הנושא של הגדים. הגדים זה משפט שבסופו צריך לקבוע אם הוא נכון או לא נכון וצריך לנתח. עוד שאלות? אוקיי, אז אני מזכירה שהשיעור שלנו מתקיים בימי רביעי ב-9, אני מבקשת לא לאחר לשיעור. 9 זה כאילו קצת אחרי הפקקים, אין סיבה לאחר, אנחנו מתחילים. אתם גם נגד. אז תערכו ותגיעו לפה ב-9 מתחילים בזמן, והשיעור שלנו הוא 2.5, זה אומר שיש באיזשהו שלב הפסקה. אני קובעת מתי ההפסקה, מתי שאני מרגישה שזה מתאים, למשל אני מרגישה שזה מתאים עכשיו, נצא לרבע שעה, אין פקקים אחרי רבע שעה פה, כן? 10:20, יאללה עוד דקה, 10:20 אנחנו פה. שלום, חזרנו. אני יכולה להגיד לכם, לגלות לכם, שכבר קיבלתי 2 מיילים, מצוות הבונוס. יש פה חרוצים שכבר הספיקו. לא ראיתי מי, עוד לא פתחתי, אני צריכה לשבת מול התוכנית השנתית שלי, אבל היפ הורי. זה דבר ראשון. דבר שני, רשמתי פה בזמן ההפסקה את כתובת המייל שלי, אבל יש לי גם כתובת מייל של קולמן, שאפשר גם לשלוח אליה, זה מגיע... כתובת המייל שלי מופיעה פה על הלוח, יש לי גם כתובת מייל של קולמן, שאתם יכולים לשלוח לי משם, דרך המודל, זה בסדר, גם זה עובר, גם זה עובר, זה מגיע לאותו מקום. ומה שעוד רציתי להגיד לכם זה בנוגע לשעות קבלה. כיאה וכדומה לכל קורס שאתם לומדים, יש הקורס הזה מתרגלת שקוראים לה דלית, דלית ואני עובדות ביחד כבר הרבה מאוד שנים,
גם היא וגם אני מקיימות שעות קבלה שמפורסמות לכם ואתם מוזמנים להגיע ולהיעזר. בנוסף, חשוב לי להגיד שאני נמצאת פה כמעט כל השבוע, ולכן מי ששעת הקבלה לא מתאימה לו ולא מסתדרת לו ורוצה להיפגש איתי ביום אחר, במועד אחר, אין שום בעיה. תשלחו לי מייל, תגידו לאיזה קורס אתם שייכים, אני אזמין אתכם אליי לחדר, נשב, יש סוכריות. סוכריות. האוכל אצלי כולל רק מתוקים, היה קרמבויים בחורף. נראה מה אני אשים עכשיו. איפה אני יושבת, איפה המשרד שלי? חדר 159 במנהל עסקים. למי יש מושג איפה נמצא החדר הזה? לא. יפה. בעניין מנהל עסקים, רק למטה. בניין מנהל עסקים, את הקומה של ההאב אתם מכירים? כן. יופי, אז בקומה של ההאב, אם הולכים כזה מאחורי המדרגות, יש יחידה ללימודי אנגלית, אחרי זה בצד שמאל יש מתחם של כמה חדרים כאלה, אחד החדרים הוא שלי, אתם יותר ממוזמנים, שוב אני נמצאת שם מרבית השבוע. עוד שאלות טכניות כאלה ואחרות? אז אני רוצה להמשיך. שאלות פתוחות והיגדים. היגדים. יש כאלה שקוראים להיגדים סגורות, אז בגלל זה אני אומרת. היגד זה משפט שבסיומו צריך לקבוע אם הוא נכון או לא נכון, ואז לנמק את זה. אוקיי? ושוב, אנחנו נתרגל את זה פה הרבה לאורך הסמסטר. יש את ההיגדים במיוחד, כי זה הכי קל לי לשים לכם בתוך המצגות. אז נתרגל היגדים. עוד, להרגיע את דאגותיכם. אז אני רוצה להתחיל עם השקף הזה. מישהו מכיר משהו מהדברים שרשומים פה על הלוח? תיאוריית התלות? ובר? עוד מישהו משהו? מכירים? אבל הוא לא רשום פה. רגע, הגישה הבהביוריסטית. נלמד גם על הגישה הבהביוריסטית. נכון, מאסלו, אבל פה לא רשום מאסלו. שנדבר על מאסלו, נכון. יפה. יש לי שאלה, אבל זה שקף 17. נכון. כל מה שבדרך במצגת דיברתי עליו בעל פה. תיארתי מה מרכיב כל אחד ארבעה רבדים בניתוח הסביבה. אתם תראו, אתם תתרגלו לשיטה שלי, יש דברים שאני אומרת בעל פה, ואחר כך זה מופיע בנקודות במצגת. זה לא ששכחתי איזשהו שקף, אלא פשוט דיברתי עליו בעל פה ולא הצגתי אותו. מה זה פה? בעצם, אני מזכירה לכם, אנחנו בקורס, אמרתי לכם, קורס טעימות סביב הנושא של ניהול, של התנהגות ארגונית, של משאבי אנוש, ובעצם הדבר הראשון שחשוב להכיר ולדעת זה הנושא של גישות ניהוליות. מה הן גישות ניהוליות? גישות ניהוליות הן גישות שמשמשות כלי בידי הנהלת הארגון לקבל החלטות לגבי הארגון. כל החלטה לגבי איך נתגמל את העובדים, החלטה איך נבנה את המבנה ההיררכי של הארגון, החלטה לגבי איך נשאר פיזית, באיזה מרחב משותף, לא משותף, עם מי נעבוד, איך נעבוד עם הספקים, איך נעבוד עם הלקוחות, האם נתייחס למתחרים. הגישות הניהוליות הן איזושהי תפיסה מקרואית כזאת, כללית כזאת, שצובעת את כל מה שקורה בארגון אחר כך. וכל ארגון בדרך כלל בוחר לו איזו גישה ניהולית אחת ומתנהל לפיה. ולכן חשוב להכיר את הגישות האלה. אני חייבת להגיד שכל גישה יש יתרונות וחסרונות, אין גישה שהיא מושלמת וטובה יותר מהשנייה. הרשימה שאתם רואים פה זה לא כל הגישות שקיימות בתחום הניהול, זה גישות נבחרות שאני בחרתי להציג לכם אותן כאן, כיוון שכל אחת מהגישות האלה הייתה מאוד חדשנית בתקופתה. היא הייתה הראשונה שהציגה איזשהו מונח, שפיתחה איזשהו מודל, שהיום כל כך ברור לנו ואנחנו משתמשים בו בלא מעט ארגונים, ואתם תראו שחלק מהדברים שאני אגיד לכם תגידו נכון, ברור מאליו, ככה צריך לנהוג, אבל מישהו היה צריך להיות הראשון שיעשה את המחקר כדי שיוכיח שכך צריך לעשות.
אז אתם תראו שכל אחת מהגישות האלה מציגה איזו תפיסה אחרת, איזו זווית אחרת. הצגתי את זה פחות או יותר לפי הסדר הכרונולוגי של ההתפתחות שלהם, מהגישה הראשונה עד היום, כשאין פה גישה שהיא יותר טובה מהשנייה, אלא כל גישה יש לה זווית הסתכלות אחרת על הארגון. אוקיי? אז אני רוצה להתחיל בגישה הראשונה, וזה הניהול המדעי של טיילור. מישהו מכיר את טיילור? אוקיי. טיילור. פרדריק טיילור למעשה נחשב אבי תורת הניהול. למה הכוונה אבי תורת הניהול? הוא הראשון, טיילור היה הראשון שאמר שצריך לחקור ארגונים. הוא הראשון שאמר שצריך לפתח איזשהו מודל שיטתי, לבדוק איך ארגון צריך לתפקד בצורה יותר טובה. עד אליו, מרבית ההתנהלות בארגונים הייתה על בסיס אינטואיציה בלבד. ללא התייחסות לאיזשהו מחקר שיטתי, ללא איזה כלי עבודה מאורגנים ומעוגנים בסקרים ומחקרים קודמים. טיילור שהיה מהנדס, הסתכל בארגון שהוא עבד בו וראה שיש הרבה מאוד בזבוז בתהליך העבודה. שיש בלגן וחוסר ארגון במה שקורה. מנהלים ועובדים עובדים בצורה שונה. ידע נתקע אצל המנהלים ולא עובר לעובדים. אין איזה תהליך גיוס מיון מסודר של קבלת עובדים. עובדים לא תמיד ברור להם מה הם צריכים לעשות. ולכן הוא למעשה אמר שצריך לחשוב על איזושהי דרך לחקור את הארגונים ולמצוא את השיטה היעילה לארגון שתגרום לו להיות הכי אפקטיבי והכי יעיל. מכיוון שאמרתי שהוא היה הראשון שחקר ארגונים בצורה מדעית ושיטתית, אז המחקרים שלו קרואים מחקרי זמן תנועה. מחקרי זמן תנועה כיוון שהוא צפה בעבודת העובדים, הסתכל, ומדד בעזרת סטופר, כמה זמן לוקח לעשות כל פעולה ארגונית. מחקרי זמן תנועה, זה שיטת המחקרים הראשונה שהוא עשה, אני מתארת את זה עכשיו. אבל מה זה ה-one best way? תכף אני אגיד את זה, תכף אני מגיעה לזה. אבל אתה יודע איך לכתוב את זה? מחקרי זמן תנועה? ואז בתוך זה? לא, זה משהו שהוא עושה, ואז תגיעי לזה. מחקרי זמן תנועה, שוב, זה למעשה ההוכחה לזה שזה ניהול מדעי. שאמרנו קודם שהוא הראשון שאמר שיש להתייחס לארגונים בצורה מדעית, והוא הציע שיטה מדעית לחקור ארגונים, אז השיטה המדעית שלו נקראת מחקרי זמן תנועה, מחקרים שבהם אני מודדת בזמן ומתעדת את התנועות של העובדים. דרך המחקרים האלה הוא ראה את הבזבוז שדיברתי עליו. דרך המחקרים האלה הוא אמר שלא יכול להיות ששני עובדים שעושים את אותה עבודה, עושים אותה בצורה שונה. אותה עבודה בארגון חייבת לעשות באותו אופן. יש דרך אחת נכונה, יעילה, לעשות את העבודה הארגונית. הוא קרא לזה one best way. אוקיי? one best way זה למעשה ההצעה שלו, שתכף אני אגיד מה היא. אוקיי? one best way זו ההצעה שלו, לדרך עבודה אחת יעילה נכונה, שאם ארגון יבחר להשתמש בשיטה הזאת, אז התפוקה הארגונית תהיה גבוהה. ומה זו השיטה שטיילור הציע? השיטה שטיילור הציע היא כזאת. לתפיסתו, יש לקחת את העבודה הארגונית השלמה, ולחלק אותה למקטעים, מקטעים, מקטעים. יש לקחת את העבודה הארגונית השלמה, ולחלק אותה למקטעים, מקטעים, מקטעים. כל עובד יהיה אחראי על קטע אחד מהעבודה השלמה. התמקצעות. רגע. בואו נתאר את זה ואז תגידו את מה שאתם מזהים שאני אומרת. רגע. אתם רוצים מסודר, נכון? ראיתי, קלטתי. אז לקחתי את העבודה השלמה, חילקתי אותה למקטעים, מקטעים, מקטעים. כל עובד יהיה אחראי על מקטע אחד מתוך העבודה.
הוא יתמקצע בו, הוא יעשה אותו שוב ושוב ושוב, וכך הוא יהפוך להיות מומחה באותו תחום ידע. יהיה הרבה יותר קל להיכנס לעבודה, יהיה הרבה יותר קל להשתלב במקום העבודה. לעובד. כי הוא בא ומלמדים אותו, אתה בא לעבודה וכל מה שאתה עושה זה לסובב את הבורד, אוקיי? נותנים לו איזשהו תפקיד מאוד ספציפי, הוא עושה את זה שוב ושוב ושוב. השיטה הזאת ידועה היום בשם. אמרתם את זה פה קודם? פס יצור. פס יצור. טיילור היה הראשון שדיבר על פס יצור, אוקיי? הוא למעשה הראשון שהגה את צורת העבודה הזאת של פס יצור, של החלוקה הזאת, של התלות בין יחידה ליחידה, של עבודה שלמה שמפרקים אותה, של העבודה השלמה לחלקים, אוקיי? רגע, אנחנו עוד לא בביקורת. חכו, נגיע לזה, מבטיחה לכם, כל גישה אנחנו נדבר גם על הביקורת עליה, כי כמו שאמרתי קודם, אין גישה מושלמת, לכל גישה יש פלוס ומינוס, וחשוב לדעת, לבחור בגישה על אף המינוסים שלה. אוקיי, זאת אומרת, תחשבו, הנה רגע עוד משהו בסוגריים, טיפ לחיים, אין בן אדם מושלם. אם אתם חושבים שאתם מושלמים, תבדקו רגע אצלכם. אם אתם חושבים שהאחר הוא מושלם, גם לא. אתם בוחרים מישהו על אף החסרונות שלו. אתם בוחרים מישהו כי היתרונות שלו יותר מתאימים לכם, מהחסרונות שלו. נכון? אוי ואבוי ברירת מחדל. מי אמר ברירת מחדל? אז גם פה, כן, כל גישה שנציג, נדבר גם על הביקורת וגם על החסרונות, אבל אנחנו עוד לא שם. מה שבעצם שוב טיילור הציע זה את הנושא של פס יצור. מישהו היה צריך להגיד, אוקיי, נשמע לי אחלה מודל, אני מסכים לנסות את זה אצלי. זאת אומרת, זה שהוא, טיילור, חוקר, פתח ופיתח את התיאוריה הזאת, מישהו היה צריך לפתוח את שערי המפעל ולהגיד, תנסו את זה אצלי לראות אם זה עובד. האם יש לכם מושג מהראשון שניסה את הפס ייצור אצלו? יפה, שמעתי. פורד, הנרי פורד. נכון. הנרי פורד באותם שנים יצרן מכוניות קטנטן. אנחנו מדברים על תחילת המאה הקודמת. מצב שבו יצרני המכוניות ששלטו, זה בעצם היו שרידים לייצור הכרכרות, עברו מכרכרות לכלי רכב, והנרי פורד רצה, היה לו חלום. החלום שלו היה מכונית לכל פועל. מכירים מחשב לכל ילד שיש היום חלומות לאנשים? אז הרעיון שלו, החלום שלו היה מכונית לכל פועל. ולכן הוא רצה לפתח טכניקה שבה הוא יצליח להוזיל את עלויות הייצור כך שבסופו של דבר יהיה הרבה יותר זול לקנות מכונית. יותר אנשים יוכלו לקנות מכונית. אני מדברת על תחילת המאה הקודמת, אני אגיד לכם מחירים שישמעו לכם הזויים ביחס למחירים היום, אבל אנחנו חיים בתקופה אחרת. באותה תקופה לקנות מכונית עלה בסביבות $2,000, והנרי פורד רצה ליצור מכונית שתעלה בסביבות 500, שמעתי? 600 שמעתי. 500. ולכן הוא הסכים לקבל את השיטה של טיילור ולהכניס לשערי המפעל. אני אגיד לכם, יש לכם פה במצגת, אתם רואים הראשון עם קו תחתי, אם אתם לוחצים על זה, אתם תוכלו לראות את הקישור לסרט של איך זה קרה במפעלים של פורד. שנייה, תכף אני עם השאלות, אוקיי? אני אראה לכם סרטון אחר עוד מעט, אבל תדעו שיש לכם שם על הראשון קישור שרואים איך זה פועל. מה שחשוב לי להגיד זה שהנרי פורד אכן הכניס לשערי המפעל שלו את הטכניקה של פס הייצור. כתוצאה מזה אכן הצליח להוריד ולהקטין את עלויות הייצור, עד כדי כך שמכונית יכלה להימכר בסכום של $500. אמנם לא היה אפשרות בחירה, כל המכוניות שיצאו מהמפעל היו בסוג דגם T שחורה, ואי אפשר היה לבחור צבע אחר, סוג אחר,
whatever, אלא אך ורק דגם אחד, אבל זה גרם לזה המחיר היה יותר זול, יותר אנשים יכלו לקנות. דבר נוסף קרה, מכיוון שהוא הוזיל את העלויות והעבודה עבדה בצורה יותר יעילה, הוא יכול היה לשלם שכר גבוה יותר לפועלים אצלו במפעל. רגע, למה? כי הוא הצליח להוזיל את העלויות? כן, אז הוא יכול היה לשלם שכר יותר גבוה. אם בממוצע אצל המתחרים הרוויחו בין $2.5 ליום, אצלו הוא שילם $5 ליום לעובד. מי אמר קודם שהוא רוצה לחזור לתקופה ההיא? עדיין? מה שקרה כתוצאה מזה, שאנשים הרוויחו יותר כסף, שאנשים יכלו לקנות פתאום מכונית, וכתוצאה מהמצאה ומחקר של חוקר בתחום הניהול, קרה החלום האמריקאי בהתגלמותו, מה שאתם מכירים היום. כי אנשים הרוויחו יותר כסף, יכלו לקנות מכונית, יכלו לצאת מהערים המתועשות. אם אתם מכירים סרטים של פעם, איך ערים נבנו, היה מפעל, וסביב המפעל רואים את האנשים, את הפועלים גרים, הכל פחם, שחור כזה וזה, ואז פתאום אנשים במכונית יכלו לצאת לפרברים, להגשים את החלום האמריקאי, בית עם גינה, עם עמדת ברביקיו, 2 ילדים וכלב, אוקיי, מה שאנחנו רואים היום מהסדרות, כל זה קרה כתוצאה מהשינוי הזה, כל איכות החיים השתנתה. כן. איך פורט פעל בשיטת פס הייצור? אז אני ממליצה מאוד להיכנס לקישור אחר כך. איך פועל פס ייצור? במקום שעובד שמגיע למפעל, מייצר מכונית מההתחלה עד הסוף, לקחו את כל תהליך הייצור ואמרו עכשיו אחד אחראי על הגלגלים, ואחד אחראי על השלדה, ואחד אחראי על המנוע, ואחד אחראי על זה, ואז עובדים בצורה שיטתית. תחשבו שנייה על מצב שבו אנחנו מדברים על הייצור של השולחן הזה, אז יכול להיות שאני אלך לאיזשהו מעצב, והוא יעשה את זה מההתחלה עד הסוף, ויכול להיות שאני אלך לאיזשהו מפעל, אני מניחה שזה מיוצר במפעל, ואז כל אחד עושה את זה בחלק, וביחד... על העלויות של המחירה. כי זה יותר זול, יותר... בן אדם עושה משהו אחד שוב ושוב, שנייה. בן אדם עושה משהו אחד שוב ושוב ושוב. כן, אני מציקה יותר עובדים, אבל יוצאות לי בסופו של דבר בפס הייצור יותר ממכוניות. כי תהליך הייצור גורם לזה שזה יותר מהיר. כן. מה שאני אומר זה שבשביל שבן אדם אחד ידע להרכיב רכב שלם, הוא צריך ידע עצום, ואז זה גם הרבה פחות יעיל. ברגע שהוא רק יודע לעשות בגלגלים, הוא לומד לעשות את זה הכי טוב, ואז כל אחד תפילה. אוקיי? בסדר, ברור. זאת אומרת, הרבה יותר יעיל להתמקצע במשהו ספציפי, במקום שמישהו יכול לדעת את כל התהליך בשלמותו. גם אנשים יותר טובים או פחות טובים מבחינת היכולות שלהם. אוקיי? כן, גם אתה רצית לשאול משהו. נכון. זאת אומרת מה... רגע, אני מבינה שבוערת לך הביקורת, חכי, זה פה, אבל חכי בביקורת, רגע. בטח זה גם אם עובדת עם שחקנים וזה, זה הכי לא קשור לפס ייצור. מה שאני רוצה להגיד, כן, עוד שאלה? בזמנים שלנו כיום, יש אנשים עדיין שמאמצים את הגישה הזאת? הנה שוב שאלה מצוינת כמו מקודם. זה בדיוק מה שאני רוצה להגיד, לא, בחלק הראשון. זה בדיוק מה שרציתי להגיד. תראו, השיטה הזאת, כמו שאמרתי, עבדה מצוין. התקבלה בדלתות פתוחות אחרי שפורד היה הראשון שאימץ וראה שזה עובד. עוד ועוד ועוד מפעלים פיתחו ואימצו את שיטת פס הייצור. שאלה לי אליכם, ואני אגיע בסוף לתשובה לשאלה שלך. האם אתם היום, 2016, אם אני אציע לכם עכשיו לעבוד במפעל שיש לי בחצר בבית, במפעל של, לא יודעת מה, פרדס יש לי נניח, זה רפת? רציתי משהו פחות מסריח, מועדפת. לכתוב תפוזים, לשים בארגזים וזה, משלמת טוב. מי בא לעבוד אצלי במפעל?
למה רק 2 מילים? 3, 4, 5 הרימו ידיים? 6? לא שמעתי. מושבניקים נהנים יותר. אם יהיה עם המשכורת במפקטור אני בא. למה כבר אתה מניח שאתה צריך פקטור? יש לו אקספקט. לא סתם, שוב, זה לא בגלל שלא שמעתם את השאלה שלי, לא סתם לא הייתה פה הרמת ידיים המונית כשאני שאלתי מי בא לעבוד אצלי במפעל הדמיוני שאין לי. מה? רגע. השאלה, למה הגישה הזאת הצליחה כל כך טוב אז, ולמה היום פחות ופחות אנשים ילכו לעבוד במפעל, במיוחד אתם הצעירים. כן. מה? כן, תתחיל אתה כתחלת. המהפכה התעשייתית. אנשים בעצם עברו מהכפר לעיר, כל הדברים האלה בעצם הביאו למצב שאנשים רצו לצאת מהכפר ולעיר, ואותם בעלי מפעלים הציעו לאותם אנשים להיקלט במפעלים, אבל לעבוד בתנאים האלה. אנשים המוכנים לעשות הכל כדי להרוויח את הכסף, גם זה אומר שאתה מתמחק. אבל מה ההבדל בין, למה, זאת אומרת, למעשה אתה עכשיו חיזקת את מה שאני אמרתי, שאז זה עבד מצוין, אני שואלת למה היום אתם לא מסכימים. רגע, נתן למישהו אחר, כן. בתקופה ההיא טיוס היה בארגון, הכל היה בהתחלה שלו. אנשים לא היה יותר מדי אופציות, הם רצו להרוויח כסף, ואנשים גם לא היה להם מקצוע ולא היה להם רצון לאינדיבידואליות. היום לאנשים יש רצון לאינדיבידואליות, לעשות דברים שהם יותר אוהבים, שהם יותר רוצים, להתפתח יותר, ובהתאם לזה הם גם מחפשים עבודה שתתאים להם יותר. שנייה, אומר, אלעד אמר שאנחנו חיים בתקופה אחרת. אז לאנשים, היה הרבה יותר קשה להיכנס לשוק התעסוקה, לשוק העבודה. אני לא יודעת אם אתם יודעים קצת היסטוריה של שוק העבודה. כדי להשתלב בשוק העבודה, מקצוע היה עובר מאב לבנו, לא סתם אני לא מאב לבנו, נשים לא היו בשוק התעסוקה. אתם יודעים מתי אנשים נכנסו לשוק התעסוקה? שנגמרו הכלים. מתי נכנסו נשים לשוק העבודה? בעקבות איזה אירוע שעורר את הצורך בלצרף נשים לשוק העבודה? לא, אופה, מלחמת העולם השנייה. מלחמת העולם השנייה, הרבה מאוד גברים הלכו לקרב, לא חזרו. וגם תוך כדי, כך נשים נכנסו לשוק העבודה. אבל מה שאני רוצה להגיד, רגע, אבל עוד לא ביקורת, אני רק רוצה, שנייה, ואני רואה, אתם מזהים. אני רק רוצה להגיד בהמשך למה שאמר אלעד, שזה נכון שהתקופה השתנתה, וזה נכון שאז היה מאוד קשה להיכנס לשוק העבודה. כמו שאמרתי, מקצוע עבר מאב לבנו. אני לא יודעת כמה מכם יודעים, עוד דקה של היסטוריה, אבל שמות המשפחה היהודים, בעיקר האשכנזים, מרמזים את המקצוע של הבן אדם. פישזון, פישמחר, אוקיי, צורף, כהן, לוי, אוקיי? ואין ספק שפה טיילור הציע פתרון קסם. אין לך מקצוע, אין לך הכשרה, לא משנה מי אבא שלך, בוא אלינו על המפעל, מהיום הראשון אתה מתחיל להרוויח כסף. כן. אני חושבת שגם אחד הדברים זה, היום התחרות היא כל כך גדולה בין הארגונים, שארגונים לא יכולים לחשוב לעצמם להוציא אותו רכב, אותו דבר, הם חייבים להיות שונים, חייבים לגוון, חייבים לבדל את עצמם מאחרים. אז הם חייבים אנשים שונים עם... זאת אומרת, הסביבה השתנתה ולהוציא רק דגם T שחורה, זה בעייתי. נכון. כן, ואז את. שנייה. אז אמרת לי שהוא רצה להזין את העלויות של הייצור, כאילו לשם יותר לעובדים שלו. אבל משהו שלא קורה, תמיד שהמנהל כאילו רוצה להזין... זאת תהיה אחת הביקורות על הגישה. אתה צודק. רגע, אני אחזור על הדברים שלך בשביל כולם ואני אגיד, מה שבעצם, כשהנרי פורד הכניס את זה אליו למפעל, הוא למעשה עשה את זה כדי להגשים את החלום שלו, שהוא יצליח לייצר רכב
בעלות כזאת שיותר אנשים יוכלו לקנות. על הדרך, בצורה לא מתוכננת, יצא שהוא יכול היה לשלם שכר יותר גבוה לעובדים. יחד עם זאת, אנחנו ראינו, וזה יהיה אחת הביקורות, שלמרות שהוזילו עלויות ולמרות שיכלו לשלם שכר יותר גבוה לעובדים, בסופו של דבר היה ניצול מחפיר של העובדים, ולא שילמו שכר יותר גבוה לעובדים. אוקיי? למנהלים, עוד פעם, לבעלי ההון, לגמרי. ועכשיו ניתן לסימה. אבל היא עדיין רלוונטית, כי עוד לא קיבלתי את כל התשובות לשאלה. למה? סימה ואז אתם. שהיום אנשים רוצים לבטא את עצמם, וכשיש פס עצור ואתה מתרחב ומקשה במשהו מסוים, אין הרבה מקום להגשמה וביטוי עצמי. כן, זה מביא לאיפור, אבל אני לא הייתי סיפור מעצמי. זאת אומרת, את אומרת היום, סימה אומרת, שהיום אנשים רוצים יותר לבטא את עצמם, נכון? ובגלל שהם רוצים יותר לבטא את עצמם, אז הם לא ילכו לעבודה שהיא כזאת שבלונית וסזיפית. רגע, יש פה אלמות חן שמצביע את הצורה הזאת. סימה לקחה להגיד, אבל ספרתי אותה. אבל זה באמת רמה שאנשים, יש יותר אינטראקציה, יותר אנשים רוצים להגיד דברים ולא סתם לעבוד דמות נכונה ולפקח. אבל למה? אני רוצה רגע, הבאים בתור שמצביעים, רגע, סימה, רגע. יש פה, אנחנו כיתה גדולה ואני רוצה לתת לכולם לדבר, אבל אני רוצה שמי שמצביע יחשוב על הערך המוסף שהוא הולך להוסיף בתשובה שלו, כי סימה צודקת וגם את צודקת, הילה, אבל אני רוצה שתנסו לחשוב למה, מה קרה בעצם שהוביל לשינוי הזה שהיום אנחנו לא רוצים לעבוד בכזה סוג של עבודה. מישהו שעוד לא שמעתי. אני רוצה להגיד לך שבמקרה בשיטת תקשורת וכל אחד פה רוצה לבטא את עצמו, אבל היום העבודה היא גם שבלונית וגם כולם עבדים, עובדי הייטק, חברות חשבון, שיושבים לך מול המחשב וכל מה שהם עושים זה דוח שכר ועוד דוח שכר ועוד דוח שכר. ויושב לך רוקח בסופרפארם ומביא לך תרופה ועוד תרופה ועוד תרופה, זה גם סוג של פס ייצור. זאת אומרת שאת אומרת שפס הייצור לא פסח מן העולם. אני מסכימה שהוא לא פסח מהעולם, עדיין הוא פחות נפוץ, ואני רוצה שתחשבו איתי למה היום אנשים פחות רוצים לעבוד בסוג עבודה כזה, ואני ממש מתלבטת עכשיו למי לתת לדבר, אבל את כבר דיברה קודם, ויש פה עוד כאלה שלא שמעתי, אני חושבת שאותך לא שמעתי בכלל. אני חושבת שזה גם משהו בתהליך החינוך שלנו שהשתנה. שמה? כי מה? למה תהליך החינוך שלנו השתנה? מהרגע שאתה ילד מלמדים אותך לשאפתנות מסוימת, ללמוד את המקצועות החשובים שיקדמו אותך. מעולה, ולמה אני ככה מחנכת את הילדים שלי? כי מה? למה? מה השתנה? כסף, תודה. למה לא נתתי לך קודם לדבר? אבל אני נתתי לך. תראו, אני אסכם את כל מה שאמרתם, ואז במיוחד בשביל סימה נעבור לביקורת. אני אסכם את כל מה שאמרתם בדקות האחרונות. אין ספק שההמצאה של פס הייצור היא המצאה ששינתה את פני התעשייה. פס הייצור היא המצאה ששינתה את פני תרבות הצריכה. היום אפשר לייצר כל דבר. אין בעיה, יש לכם רעיון, יהיה איזשהו מקום בעולם שיצליחו לייצר את זה בדקה וחצי. יחד עם זאת, הנהירה של אנשים לעבוד בסוג כזה של עבודה הרבה יותר קטנה מפעם. מה שהשתנה זה המצב הכלכלי. אנחנו מדברים על מצב שבו אנשים חיפשו איך להיכנס למקום העבודה כדי להביא פרנסה הביתה, כדי להביא אוכל לילדים שלהם. ופה הציע טיילור פתרון קסם, כמו שאמרתי. אתמול לא עבדת, היום אתה עובד ואתה כבר מתחיל להרוויח. היום אנחנו נמצאים בחברת שפע. בן אדם יכול להשתחרר מהצבא, לחפש את עצמו במזרח, במערב, בדרום אמריקה, whatever, ללמוד תואר ועוד קצת תואר, ובגיל 30 אולי, ככה סיפרו לי, לעזוב את הבית של אבא ואמא. כאילו, לא עוזבים היום את הבית, נכון? למה לעזוב? הכל זה יש כביסה, יש אוכל, יש פרנסה.
אבל עלות תועלת. אז אנחנו נמצאים במצב שבו, ואתה צודק, אתה מחנך את הילדים שלך, תעשה משהו משמעותי, יש לך זמן ויש יכולת כלכלית להגשים את החלומות. יחד עם זאת, ובואו נשים דברים על דיוקם, זה לא כך בכל תרבויות העולם. אנחנו רואים שעדיין אנחנו מוצאים מקומות שקיים בהם פס ייצור. רגע. קודם כל, מרבית פס הייצור הפך היום להיות פס ייצור ממוחשב, אוקיי? שמחשבים עושים את כל התהליכים, אפרופו תפוזים, יש חברה שבפרסומת שלה מדברת שזה ללא מגע יד אדם, נכון? זאת אומרת, הרבה מאוד מהפסי ייצור האנושיים הפכו להיות פסי ייצור אנושיים, של מכונות, ולא צריך יותר אנשים. יחד עם זאת, אנחנו עדיין מוצאים אנשים שעובדים בעבודות פס ייצור, יותר זולים ממכונות, בכל מיני מקומות בעולם, שמזכירים את המצב הכלכלי שלפני 100 שנה, שבו אנשים יסכימו לעבוד בסוג כזה של עבודה. איפה? אסיה. אפל פרסון, חברתית, שמתי את הסרטון של המפעל אני בבנגלדש, עושים גם בגדים של ג'נר. נכון, בנגלדש, הודו, סין, וגם בכל מדינה מערבית, בהמשך לשאלתך, בכל מדינה מערבית, אם תלכו לפריפריות, סביר להניח שתמצאו סוג כזה של עבודה. ועוד דבר אחד אני צריכה להגיד גם על סוג של פס ייצור מודרני, שאנחנו לא שמים לב שאנחנו עובדים בפס ייצור מודרני שכזה, כי אם יצא לכם לעבוד בטלמרקטינג, יש פה כאלה שהיה להם תענוג לעבוד בטלמרקטינג? כזה שיש תסריט שיחה, שאסור לזוז ימינה שמאלה מתסריט השיחה. ויש לי גם תסריטים להתנגדויות. אני יודעת בדיוק מה להגיד בכל שלב. לגמרי פס ייצור. אוקיי? ולכן, השיטה לא עברה מהעולם, היא עדיין קיימת, אבל היא נמצאת במקומות שמדמים את המצב שלפני 100 שנה, שהכלכלות מדמות את זה, וגם פה כששאלתי מי היה מוכן לעבוד במפעל הדמיוני שיש לי, אותם אלה שהרימו ידיים, בטח היו מוכנים לעבוד אצלי, אבל לא כמקצוע לחיים, כפרנסה על הדרך. או כי שאלו אותי אם זה מועדפת. זה דרך למשוך אנשים לעבוד, כי אנחנו לא כל כך רוצים. שמי, ואת שלמת תשמי? 60 שקלים לשעה. או לתפוז. כל תפוז שנקטע. בואו נגיע לביקורת. אני רוצה להגיד שהשיטה מאוד מאוד הייתה מוצלחת. כמו שאמרתי, הומצא, שנייה, לפני הביקורת? הביקורת זה על ה-one versus way? על כל הגישה של טיילור, כל השיטה של הניהול המדעי, של כל מה שאמרתי, כל מה שתיארתי. אמרת שבתוך הניהול המדעי יש מחקרי זמן גבוה, ובתוך זה יש את ה-one versus way. ויש פס ייצור, ויש... אבל one versus way זה לא פס ייצור? כן, אבל זה כל הדברים האלה. ועכשיו זה ביקורת על גישת הניהול המדעי של טיילור. אוקיי? רגע, אני לא רוצה שתגידו את הביקורת. מה שאני רוצה להגיד, שבמקביל לזה שהשיטה מאוד מאוד הצליחה ומאוד מאוד תפסה, כמה ביקורת נוקבת על הגישה הזאת. ולפני שאתם אומרים את הביקורת שלכם, אני רוצה להציג לכם בדרך מקורית מישהו שהעביר ביקורת על הגישה הזאת בצורה מקורית. לא. האם אתם מכירים את אדון צ'רלי צ'פלין? ביקורת. סימה, את רוצה להתחיל? אוקיי, כן. איך? רצו להפוך את האדם להיות כמו מכונה, נכון. לגרום לו לעבוד מהר יותר ולנצל אותו. בסופו של דבר אפילו לא היה אכפת להם מהאדם, שבעיקר את זה שהמכונה התחילה
כאילו לאבד את עצמם. התעלמות מהאדם, גם כשהמכונה עושה כבר בעיות, לא מתייחסים לבן אדם שהוא נפצע או נפגע. כן, כן, אני רואה אותך. אני? כן. אני חושבת שזה מתחבר למה שכאילו האדם צריך בעצם לעמוד בקצב של המכונה. למרות שלפעמים כאילו צריך הפסקה ואז צריך לעצור את כל הפס, כאילו את כל המכונה. הבן אדם כאילו תלוי במכונה וגם באנשים אחרים, הוא לא יכול להחליט לעצמו. מעולה. האדם תלוי במכונה ויש תלות בין אנשים על פס הייצור, ולמעשה לא המכונה משרת את האדם, אלא האדם משרת את המכונה. כן. אוקיי. הבן אדם פחות אקטיבי, אלא מופעל על ידי אחרים. גם בחיים, הוא יותר מסתמך על דברים אחרים ולא על עצמו. מסתמך על דברים אחרים ולא על עצמו, כן. מעולה. כן, ואז אני עוברת לצד ההוא. גם כשהוא כבר יצא אליו, ראו שהעבודה ממש השתנתה לו להתנהגות. נכון, זה תוספת, זהו, תחשבו מה אתם מוסיפים, מעולה. שהבן אדם בעצם משתלט, נכון? מישהו שיצא לו לעבוד פעם באיזשהו משהו כזה של פס ייצור, ואז אחר כך כשהולכים הביתה ממשיכים לענות לטלפון, זה כאן מדברת. הגשמה עצמית, נכון, התעלמות מהגשמה עצמית. חסרות לי עוד 2 נקודות. אולי נגיד כיום מאוד חשוב לעסקים וארגונים גדולים שלאנשים יהיה כיף לבוא, כאילו שהעבודה שהם מאמינים שכיף יכול לגרום לאנשים לעבוד יותר טוב וכאלה. פה רואים שזה נטו זה נטו, אי אפשר אפילו לגרד את האף כאילו, דברים כאלה. התעלמות טוטלית מהאדם, מהרצונות שלו, מהצרכים שלו, מהמצב רוח שלו. כן, אלעד. קודם כל יש קשר עמוק בין הקפיטליזם לדבר הזה, לרעיון הזה שדיברנו עליו, של הארגון הניהולי. אתכם למרצה בקורס שיטות זה, אתם שולטים יפה. זה בעצם הגורם העיקרי והתורם לדבר הזה. מעבר לכך רואים שיש עניין מאוד חשוב של שבלוניות, כשהמכונה מאכילה אותו, אז תמיד מאכילה אותו ואז היא מנקה אותו. שבלוניות בעבודה, נכון. ויש פה גם את העניין שהבן אדם כשהוא סובל, שהמכונה מתחילה להתעלל בו ולהרביץ לו, לא מתייחסים אליו. נכון, זה אמרה פה. חסרות זה, ואני שמעתי את מישהו אומר את זה באגף הזה. שמעתי אומרים את המילה, זה עוד פעם? הנה, את הפעם, כן. עדר, לא, נתתי לה הפעם. את דיברת קודם, לא להיעלם. לא על כל שאלה כולכם תוכלו. הולכה לטלפון ועשתה פרצוף נעלם. בפעם הבאה ראשונה, את אומרת. בהתחלה של הסרט הם מוצגים כעדר, היה הפעלה שלהם מול הגיר חסרים, נכון. והביאו אותם אלה כבר מוצאים ביחד, הם נראים אותו דבר, אותו לבוש, לא עם מקום. נכון. תראו. עדר, זהו, אני רוצה, רגע, טוב, נו. איך הם עושים את זה? זה הדבר האחרון שחסר לי. ואיך הם עושים את זה עוד? אותה שעה, אותו מקום, אותה משמרת, ואיך עוד הבוסים שולטים על העובדים? איך? פיקוח צמוד, שמעתי, פיקוח מצלמות ושירותים, נכון? אוקיי, אני מסכמת את כל מה שאמרתם, יפה, עליתם על הכל. הכל, ניכור, כן. זה עוד. כמו שאמרתי, מצד אחד, השיטה הזאת של הניהול המדעי מאוד הצליחה, קיבלה הרבה מאוד אוהדים, תומכים, ואנשים שימצאו את זה לשערי המפעל שלהם. יחד עם זאת, ביקורת נוקבת מאוד על הגישה. אחת הביקורות המרכזיות היא התעלמות מהגורם האנושי. המחשבה שאנחנו יכולים לעבוד כמו רובוטים מהגורם האנושי, התעלמות מהגורם האנושי. המחשבה שאנחנו יכולים לעבוד כמו רובוטים ולעשות שוב ושוב את אותה עבודה
בצורה סזיפית, בצורה מדויקת, בלי התייחסות לרגש, תשומת לב, אכפתיות, היא שגויה. איזושהי תפיסה שבן אדם בשערי המפעל, עם התהליך של החתמת הכרטיס, שהאדם, ברגע שהוא מגיע לעבודה, עם השלב שהוא בו עושה את התנועה הזאת של החתמת הכרטיס, הוא גם מזדכה, לא נכנס למפעל עם מסק של הרגשות, מוטיבציות, מצב רוח, ציפיות, לא, כל זה נשאר בחוץ, ועכשיו אני נכנס לעבודה ומתחיל לעבוד בצורה אחידה ורובוטית, היא בעייתית. אנחנו אנשים ויש לנו רגשות ויש לנו רצונות ויש אדם מאחורי העובד ולא מכונה מאחורי העובד, אוקיי? לא מתאים לכולם. אבל זה הגישה השולטת היום פשוט, כאילו, רוב חברות היצרניות עובדות בשיטה הזאת. תעשיית המכוניות מסתמכת על פס ייצור. שהוא כוח, רגע, אני רוצה להזמין אתכם לא לקפוץ למסקנות כוללניות, ותכף אני אגיד ארגון שבוחר היום, 2016, לאמץ את הגישה הזאת, מה צריך לעשות, אבל זה לא הגישה הרווחת, זה הגישה הרווחת, כמו שאמרנו, בחלק מהמקומות, ובעיקר אם רוצים להשתמש בגורם אנושי שיפעיל את הפסי ייצור, ולא מכונות שיפעילו את הפס ייצור, צריך להגיע באמת לאזורים יותר מרוחקים, יותר בפריפריות, כדי שאנשים יסכימו לעבוד בצורה כזאת, אנשים שנמצאים במצב של אין ברירה, כי אדם שיש לו ברירה, בדרך כלל לא ירצה לעבוד בסוג כזה של עבודה. התפיסה של אנשים של עדר, ראינו את זה גם, התפיסה של תלות בין אנשים, זו עוד אחת הביקורות, אוקיי? ראיתם שם שהוא לא יכול אפילו לגרד בראש, כי כל פס הייצור מתערבב כתוצאה מזה, תלות מאוד גבוהה בין אנשים בפס ייצור. עוד ביקורת מתייחסת באמת ליחס של המנהלים, אוקיי? היחס של המנהלים לעובדים, התפיסה הזאת שעובד יעבוד אך ורק אם יפעל עליו פיקוח צמוד. אין אמון בעובדים, יש פיקוח דרך מצלמות, וזה גם אנחנו רואים עד ימינו הרבה מאוד ארגונים שמשתמשים במצלמות כדי לפקח על העובדים, ולא תמיד זה כל כך אפקטיבי, ויכולות להיות דרכים אחרות לנהל את העובדים. שנייה. אוקיי? אז למעשה צריך לזכור שמי שבוחר לאמץ את הגישה הזאת, מאמץ אותה על אף החסרונות שלה. מי שבוחר לאמץ את הגישה הזאת, בוחר לאמץ גישה שאומרת תתעלם מהגורם האנושי. ארגון שבוחר לאמץ את הגישה הזאת, צריך להתייחס לארבעה מרכיבים אצלו בארגון. צריך לדאוג שחלוקת העבודה תהיה ברורה ומוגדרת. זה הדבר הראשון. אתם רואים, שמתי לכם את זה על הלוח. ארגון שבוחר לאמץ את גישת הניהול המדעי, חייב שתהיה חלוקת עבודה ברורה ומוגדרת, שברור מה כל אחד עושה, מה חלקו של כל אחד בתהליך העבודה. מכיוון שאנשים מונעים על ידי תגמולים בלבד, צריך לדאוג לתגמל את העובדים על ביצוע, ושהתגמול הזה יהיה קרוב לביצוע, ביחידות זמן קצרות. האם אתם מכירים שיטת המקל והגזר? כן. אז זה. אוקיי? פרס על התנהגות טובה, עונש על התנהגות לא טובה. אוקיי? כנסות, הגעת באיחור, כנס. גייסת לקוח חדש, פרס. אוקיי? זה הרעיון. אני חייב, אם אני מאמץ את גישת הניהול המדעי, לדאוג לתחזק את העובדים דרך תגמולים. תגמולים ישירים שקשורים לביצוע. תגמולים ישירים שקרובים בזמן לביצוע. והנושא של פיקוח צמוד שאמרנו פה כמה וכמה פעמים, חשוב שהמנהלים יפקחו על העבודה של העובדים, שיסתכלו איך הם עושים, כי עובד בסוג עבודה כזה, אם לא יהיה עליו פיקוח, לא יעשה את העבודה. אוקיי? שאלות? כן.
גישה משל עצמו. אוקיי. נשאלתי פה האם יכול להיות מצב שארגון ייקח קצת מכל גישה ועל בסיס זה ינהל את הארגון. תראו, זה קצת קשור, מזכיר, אני עושה רגע הגבלה לאופי של בן אדם. כל בן אדם, אם את רוצה לאפיין אותו, אז יש איזה סט של תכונות שמאפיינות אותו. והרבה פעמים את אומרת על חלק מהאנשים שהם כאילו נראים לך לא החלטים ולא זה, כי הם גם זה וגם, הם גם עצלנים וגם חרוצים, וגם מסודרים וגם מבולגנים, ואז זה יוצר איזשהו בלגן. ארגון, ככל שהוא גדול יותר, סביר להניח שיאמץ יותר מגישה אחת. כי יכול להיות שבמחלקות שונות, זאת אומרת נגיד במפעל, בפס הייצור בטוח שאני צריכה את הניהול המדעי, אבל במחלקה של מחקר ופיתוח, בשיווק, כנראה שאני צריכה לאמץ גישה אחרת, אוקיי? אז ארגון ככל שהוא גדול יותר, סביר להניח שיעשה איזשהו ערבוב. מה שחשוב להגיד שהגישה הזאת ועוד כמה גישות אחריה, הגישות הראשונות, הן גישות שחשבו וטענו שלהן יש את פתרון הכסף. שהן מה שהן מציעות מתאים לכל הארגונים. זה לקח הרבה זמן עד שבאה גישה ואמרה, רגע, כמו שאת אומרת, אפשר גם וגם וגם. בתקופה הזאת, וכמו שאמרתי, עוד כמה גישות אחריהן, אתם תראו את זה, אני אגיד את זה גם בגישות הבאות, כל אחת מהגישות האלה טענה שלה יש את הפתרון. וארגון שרוצה יעילות, כמו שאמרנו בהתחלה, מה המטרה של התנהגות ארגונית, להציע תהליכים שיביאו ליעילות ארגונית, חייב לאמץ את הניהול המדעי. היום אנחנו יודעים שזה לא לגמרי עובד ככה, אבל שוב, הייתה צריכה לבוא איזושהי גישה כדי שתגיד את הגם וגם הזה. אנחנו רק אגיד שאנחנו נקרא לה גישת התלות. מה שמשלב, הגם וגם. עוד שאלות? אוקיי, אז בעצם מה שיש פה בהמשך המצגת מתייחס לתרומה של זה, כבר דיברנו, הבעיות גם התייחסתי תוך כדי, יישומים, עוד שאלות? אוקיי, אז אנחנו נסיים פה, בשבוע הבא אני אתחיל עם בירוקרטיה ושאר הגישות, שיהיה לכם שבוע טוב.